כן, אתה הולך להיות אינפימס. תתחיל. אוקיי, אני הולך להוסיף נקודות שחר לשחקנים שלי שאני קולט אותם משחקים במחשב או משחקים בפלאפון תוך כדי שאני מריץ. מה? למה? אני לא עושה את זה. אתה עושה את זה. אבל הנקודות שחר... אתה עושה את זה. לא, אני לא עושה את זה. כן. כן, אנחנו רואים בפורט קרים לך את העצבים שלא הכנסת גול. לא, זה כשאני מאזין למשחקים שאני לא משתתף בהם, כן? זה לא קורה במשחקים האמיתיים. במשחקים האמיתיים, העצבים זה מהמשחק נטו. רגע, אני יודע מישהי שרוצה את הלינק. או, וואי, מה, יש לנו צופים? יהיה לנו צופה כנראה. אתה מכיר אותם? תנחש מי זה יכול להיות. אני, יש לי תחושה. Don't make me look bad, guys. אתה עושה את זה לבד, בסדר. אוקיי, אז אתה מוסיף, עכשיו... לא, חוץ מזה שכבר דיברתי איתה... לא לשחק במחשב בזמן שהם משחקים דינדי, באמת. דיברתי איתה, ונתתי לה כבר קישור, ואני מפרסם את זה בערוץ של האדברטייז. בסדר, שלחתי לה לינק, בסדר. ערן, אתה צריך להבין שיש אנשים שלא יודעים להתעסק עם טכנולוגיה. לא משנה גילאים. זה לא קשור לגילאים, אפילו. יש אנשים שלא... אתה חייב לעבוד על הקול המסביר שלך. הוא לא מספיק מעצמך. הוא מתנסה ברמות. נכון? אתה צריך להבין, יש אנשים שהם לא יודעים את האלף ב. שחר אילם, אמא שלו מורה, זה גנטי. אני... יגשה, יותר. לא, באמת עכשיו יש חזרה לסוף. זה בגנים, זה לא משנה אם היא עובדת בזה כרגע או לא. זה אופי. מורה זה גנטי. שחר, תן לי להסביר. גם העיניים בגב זה גנטי. כנראה. אתה אומר, זה למה תמיד עם התרגיל של העיניים סגורות באומנות לחימה הייתי מצליח? יש לך בליינד סייט. הייתי בטוח איזה חוש השמיעה והמישוש, אבל עכשיו אני יודע שזה באמת העיניים בגב. שמע, אם אתה רוצה לקבל את הפיצ'ר בליינד סייט במשחק, כל מה שאתה צריך זה לקחת בלבל ראשון פיצ' שנקרא טיצ'ר. הוא ייתן לך בליינד סייט. אבל יש לי כבר אחד כזה. אני רוצה לציין את כנראה אחד הפיצ'רים הכי חשובים בפאונדרי, שהוא שינוי עולם לחלוטין מרול 20. הווליום של המוזיקה נמצא בטאב של המוזיקה. ויש אינדיבידואלי. רגע, רגע, אז אנחנו משחקים שם או ברול 20? כרגע אנחנו עדיין ברול 20. החל מקומה 12 אנחנו נעבור לפאונדרי. מה הבעיה שלנו? וואו, זה יהיה קרוס פלטפורם. רגע, רגע, זו שרצינו לרדת אליה היום? אנחנו יורדים לקומה היום? לא אמרתם את זה? רגע, שנייה, אוקיי, רגע. יואל אמר שטויות בנוגע לזה שרוצה לבקר איזה שהם מכשפים מוזרים במקום אחר, ואני לא יודע אם ערן התייחס לזה ברצינות, אומר אותו, נו זה יואל והשטויות שלו. אז ערן, למה התייחסת? אני לא הבנתי איך אתם, שאין לכם שום מטיל לחשים בדרגה 13, מתכוונים לעשות את זה. אנחנו הולכים לחטוף אחד. אנחנו יודעים... לא, אז כאילו, אז... רגע, רגע, אני אתקדם עם הרעיון של שחר, אנחנו יודעים איפה המייץ' ישנה, אנחנו יכולים לחטוף אותה משם. רגע, למה אנחנו צריכים טלפורט? Evil campaign! טלפורט זה לא רמה 6? כן. נו, אז רמה 6 זה רמה לא 11? אתה וויזרד, אתה אמרו לדעת את זה, מיסטר וויזרד. טלפורט הוא לא חשת דרגה 7. טלפורט סירקל הוא לא. הוא 5, כן, אבל שזה צריך לדעת את המעגל במטרה. המיקום שלהם. טוב, אז עוד 3 רמות. אז חכה רגע, ערן, למה התכוננת היום? שאנחנו נדע לא להגיע למקום ואז אנחנו ניתקע ברנדר כאילו? אני לא הייתי בטוח איך אני מתכוון לעשות את זה, אם בכלל תצליחו לעשות את זה, ואתם אמרתם לי שאתם רוצים להמשיך לחקור קומה 11.
אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני אנסה לעשות את זה בשעה הקרובה, הראשונה של המפגש, ואם לא נצליח נרד ל-11. מה דעתכם? אוקיי. בואו נתחיל בזה שאנחנו בפונדק בבוקר. שור, כן, נראה לי קמנו בלילה, זה הגיוני. אוקיי. אם מידנייט רואה את אבריל, היא עושה והולך. רגע, אבל האמת היא שכבר אז יום לפני אני כבר אעשה את הטקס, אז אכפת לך אם אני אתחיל עם הטקס? אה, טקס. להפוך את קיירו לאן קיירו. אז נו קיירו, קיירו ורז'ן 2. הסכמנו שאתה הופך אותו למידנייט בלי להגיד לו, נכון? הסכמנו שאתה מחסל את מידנייט כשישנה, נכון? כן. לא, זה לא המטרה. אם אתה קם בלילה... אני אומר כן להכל בשלב הזה, אז כאילו... רואה את מי. טוב, אז שחר, אני אצטרך קרקטר ארט חדש לדמות שלך. נכון. אברוס, אני מושכת מהחלק שלך בחשבון רק 110 אלף תקועות זהב, אני צריכה רגע, בסדר? 110 אלף? אין לו, אני יודע שאין שם. אבל הוא אומר כן לכל דבר. הקרקטר ארט מוכן. אם אתה מנסה את זה, אתה צריך לקבל את החתימת בנק מסקרול, ונראה לי שזה יהיה קצת יותר קשה. כן, אבל זו הבדיחה. זו הבדיחה. אם מישהו מתעורר בלילה, מידנייט ישנה בצורת חתול על החזה של... על הצמיחה והחזה של אבריל ועשה לגורו. צריך להתעורר בחדר של אבריל, אז הייתי עובר, שקשה לראות. אני לא ממש לא הייתי מתקרב לברברית כועסת שהצפנתי באמצע הלילה. אבל היי, מה אני יודע? מה, יש לחתולים נטייה להחזיק אנשים ישנים עם ה... גרגור, אז היא מחזיקה אותה כמה שיותר ישנה בשלב הזה. יואל, תיזהר, תקרא לכל הנציגים שלה והיא תשים אותך בכלא של הממלכה. רגע, אתם רוצים אולי להזכיר לנו... אתה רוצה אולי להזכיר לנו... אתה רוצה אולי להזכיר לנו מה ההקשר? ברולפליי של לפני שבועיים, שלושה, אני לא זוכר. היה ויכוח בין אפי למידנייט. ומידנייט, בשביל להוכיח שהיא צודקת, היא קראה להורדת ידיים מול הברברית. ב-2 מ-3 ננצח. כנגד כל הסיכויים. וכנגד כל הסיכויים, מידנייט ניצחה את הברברית. שהוא החתול ניצח, ו... כאילו, זה כזה 2, 3, ויואל כזה 19, 20, למה לא? כי מידנייט שמה לו משהו בשתייה. גם נכון. אבל... לא שלמידנייט יש הרבליסט קיט ואלכימיקס קיט ו... אין סיכוי שיש לה, זה בסדר. אוקיי. אז אפשר להתחיל עם הטקס? כן. אוקיי. זה בערב. אבוס מביא את קיירו לחדר. נועלים שם את הדלת. איזה חדר? שקט אתה. למה רוס? זה היה המקום שהוא כנראה ירגיש הכי בטוח. אתה צריך להיות מסוגל להטביע אותו בחימם. החדר שלי לא כזה קטן. ואני מניח שאני יכול לעשות כמו אמבטיה. אני יכול לך לעשות את זה באמבטיה שלנו. איזה באמבטיה שלנו? אם תשבור את האמבטיה אתה צריך לקנות חדש. בסדר, זה על חשבון הקבוצה. לא, זה על חשבון קיירו. רגע, אם אתה עושה את זה באמבטיה, זה דרך החדר של שיר, אז היא פשוט יושבת על המיטה ומסתכלת ככה. רואה מה אתה רוצה. אני אבקש את הסטורי שיר, אני צריך לסגור את הדלת. זה לא ראוי. אני יודע, אבל זה לא ראוי. מה אכפת לך? אני לא אכפת. לא, כי אני לא נעים לי בשביל קיירו, הוא צריך להתפשט. פעם לא הייתם אנשים אחרים באותו חדר, אני פשוט סוגרת עם מייג'ן. לא, זה לא זה, זה פשוט בשביל הפרטיות של קיירו, אני מכבד. אני לא מכירה את המושג. אני מסתכל על החתולה המכונפת שלי, על מלי הטריסם, ואני אומר לה, תשמרי בחוץ בבקשה, אני לא ממש סומך על שיר. בקטע הזה, ואני פשוט פותח את הדלת, החתולה יוצאת ועומדת כמו זקף ואני סוגר את הדלת.
הנה, אברוס מזמן את קלור כזה, להיות ליד החתולה שידברו. זו הנקודה שבה עושים fade to black, או שאתם רוצים להמשיך? אז שנייה. אז שיר תתיישב ליד הפמיליאס ותלטף אותם, וסיימתי. בשלב מסוים אתה מלטף ינשוף, מלטף טריסון, מלטף חתול. חתול מחכה כאלה. רגע, איפה אורך בראש? טוב, קיצר, בכל מקרה, קיירו מתפשט, מטביעים אותו בתוך האמבטיה, אברוס מפזר את האבקה, אתם רואים אותו, אתה רואה אותו פותח את הספר, מתחיל לשמוע כל כאילו, לדקלם את הלחש, הכלי מתחיל ממש כאילו לטפס ולאכול, ואחרי, instantaneously, אז זה נהדר, וממש אחרי, קסטים טיים של שעה. כאילו אחרי שעה שקיירו לא בטוח, כאילו זה עובד, זה לא עובד, כאילו הוא עדיין מרגיש את הקונטסט שלו, והוא כאילו לא מרגיש ששום דבר משתנה. אבל כאילו הוא כזה, אוקיי, אברוס עובד עליי, כאילו מה קורה פה? אגב, לפני שאני לגמרי fade to black, אז אני פשוט אגיד לך, אברוס, אם אתה תהרוג אותי, נמצא איזושהי דרך להפוך לליץ' ואני ארדוף אחריך. אני רק אומר. טוב לדעת. אוקיי. ואחרי שעה... זה יותר... עוד קרקטר ארט. זה יותר לקראת סוף השעה שקיירו מתחיל להרגיש מוזר. כאילו כל מיני קריפי קרוליז אוכלים לו מתחת לאור. זה לא... זה לא כואב, אבל זה אכן מרגיש מוזר, זה כאילו באמת העצמות שלך זזות, מסת שרירים ושומן זזה, דברים מחליפים מקומות. וכשאברוס... אני מרגיש את כל זה? אני לא מאבד הכרה כאילו? לא, אתה לא מאבד הכרה. או נו. ו... לא, אבל זה לא כואב, זה כאילו... זה לא כואב, זה פשוט... משהו מוזר, זה כמו עיסוי... רק מתחת לאור שבאמת מזיז לך דברים. הבנתי, זה לא עיסוי רקמות, זה עיסוי עצמות. זה עיסוי רקמות מאוד מאוד עמוק. ופחות או יותר, נגמרת השעה ואברוס מסיים, ואז לשנייה לא קורה כלום, ואז כל מי ש... אני מדבר לעצמי שעושים קטרגל לאנשים שיושבים למטה בקומה הראשונה בפאב, שומעים מלמעלה מין כזה... ועושים, וכל כך מסתכלים, what the hell was that? ושיר שומעת את זה ממש ממש חזק, ואז אנחנו רואים בתוך החדר, אני חושב, אברוס פשוט שפוך בפינה, כי האמבטיה היא לא סוימת מקרמיקה, היא לא התפוצצה. היא סיימת מערד, אז היא התעקמה ונקרעה. כשחימר מכסה את כל הקירות, ו... קיירו שוכב לו במה שנשאר מהאמבדיה. כן. ואיך קיירו נראה? קיירו, אם אפשר לקרוא לו ככה, הוא אסימאו. קורג' אסימאו. מה זה צבע האור כמו שלך? לבן כאילו? שאני יודע. אוקיי, רק מבדל. קורג' אסימאו. בחור מאוד יפה, שרירי כזה, מנוי היטב, אבל לא כזה מנופח. שיער קצר שחור, די קצר. עיניים בצבע כהה, פנים מאוד פרופורציונליות ויפות, כאילו אתה לא... זה אף קטן, אוזניים יפות. בחור מאוד מושך. כמו השינוי בשייק, בקיצור. לא, כן, פחות... יותר שרירי מאיך שאני חושב על שרק, אבל ברמת העיקרון הזה. הוא יוצא משם הרום, ואברוס כזה קם אחרי זה כזה, מוציא איזה סדין כזה, מוציא כזה, הנה כך כזה, תיקח, תתלבש. הבגדים שלך לא הכי מתאימים לך עכשיו, כי אתה קצת שונה, אבל אני מאמין שתמצא את הבגדים שמתאימים. יש מראה בחדר? אני חושב שזה תלוי בכם. אני חושב שגם אם כן, היא כרגע סדוקה ומחוסה בחימר. אתם גם שומעים הרבה מאוד דפיקות על הדלת של מה עשית רמבט?
שיר, הכל בסדר, אוקיי? תני לי 10 דקות. טוב, אתה... טוב. I'm almost done here. הייתי עם זה יקרה והכנתי את הלחש. איזה לחש? אוקיי. פאבריקייט? לא. מנדינג. מנדינג. לא. הוא לא איבד חומר, לא נעלם חומר. אין לי מנדינג, אין לי מנדינג. אני משתמש ב... לא, בשביל לתקן את האמבטיה אתה צריך פאבריקייט. בשביל לתקן את המראה אתה יכול מנדינג. פאבריקייט, יואל. אם אתה רוצה מנדינג אתה צריך להשתמש בפטיש ולדעת מה לעשות. זהו, אז אני אשתמש בפאבריקייט בשביל זה. יש לנו נפח בהמשך הרחוב, כאילו. גם נכון. יש לנו קוסמים, אבל יואל... יש לי קוסם שעושה את זה חינם, 10 דקות. נכון, אבל אנחנו לא מעודדים את הכלכלה המקומית ככה. אנחנו מאוד מעודדים את הכלכלה המקומית. אנחנו, יש לנו מלא כסף שאנחנו מבזבזים פה על שטויות. במקום לשלם לנפח, שזה העבודה שלו, אני אבזבז לחש שחצי מהאשפים שאי פעם ילמדו לא יכולים להגיע אליו. כן. Like a good wizard. I studied this shit for a reason. בינתיים מידנייט שואלת אם שיר ראתה את אבריל. רגע, וזהו, אברוס כאילו אומר לקיירו תתלבש. חכה כמה דקות שאני אסיים לסדר פה, אחרי את שיר תרצח את שנינו. אוקיי? בינתיים קיירו פשוט שם... קיירו כאילו, הוא הכין את המראה קודם שקיירו יסתכל על עצמו. או, מעולה. אז קיירו כאילו קודם כל מסתכל כזה ככה על הידיים, הוא מסתכל ככה על המראה, הוא כזה רואה, הוא מסתכל על העיניים הירוקות שלו, כזה, וואו, יש לי שונים. למה? בצבע זהב, בצבע זהב. שקט אתה. כן, טיפה, כאילו יש לך כזה הילה כזה, טיפה. זה הסקרג' מתחיל לטפס עליך ולאכול אותך עם בפנים. זה לא משהו כזה של עכשיו כולך זה. משהו עם נמשים כזה, אתה יודע, מאוד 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 קטנים כזה, שמדי פעם כזה בצבע זהב. באמת, באמת, אבל עושה את החייו. טוב, אתה רוצה זמן. לא משנה, זה בסדר. לא, הכל בסדר. זהו, הטלת את הלחש, אתה לא יכול לחזור עליו שנה. כן, אתה יכול לחזור. לא, לא תיארתי את זה בהתחלה, בגלל זה כזה זה. אוקיי. אני יודע בחורה בגילאי 24 שמאוד תשמח שהתעקנו לה את הנמשים. אני בטוח. אוקיי. יואר גולדן אסימו. אני חושב שזה צריך להתבטל, אתה לא צריך להיות מר יומן. כן. אני מניח שזה עדיין... אתה עדיין... זה עדיין בחור מאוד יפה. עשית עבודה לא רעה, אברוס. שמחתי לעזור, רק עלה לי בקסם רמה 6 בשעה. וכאילו, כל השעות שלמדתי לעשות. אוקיי, אתה חייב 150 פז. ו-150 זהב. זה כן קצת מרגיש מוזר להיות בלי זנב. שניכם, אגב, מרגישים אחרי יום מסע. Exhaustion 1? כן. כן, וכאילו גם אני מתארת משהבאלנס שלך מאוד אחרת עכשיו. כן, לגמרי. ופתאום לא. כן, אני יכול להתרגל לזה, זה פשוט מוזר. זה כמו לאבד יד שהייתה לך. לא, פשוט, אני מתאר לעצמי שכל מה שאתה מנסה להתחיל, לפחות קצת זמן בהתחלה, כל מה שאתה מנסה להתחיל ללכת, אתה קצת יותר מדי קדימה נופל. כן. כן, רגיל להזן את עצמי מאחורה. כל מה שאתה צריך עכשיו זה חיסון קורונה. הוא יהיה לך זנב מחדש. לא, לא, הקסם כבר נתן לו לגוף שלו חסינות קורונה. או, נייס. אז אני אגיד לו אחרי השתי האלה ואחרי 10 יום. אז חושב קדימה. בכל מקרה, עבודה לא רעה, ורוס. שמחתי על זה. אני מעריך את זה. אוקיי. יאללה, אחרי שאנחנו אברוס כזה מסיים לסדר, הוא כזה... אוקיי, לא נראה נורא. אני כן אצטרך לקנות בגדים חדשים, אני אומר, ואני מסתכל עכשיו על המכנס, שסתם יש שם אחור עגול, כאילו. אבל... כן. שזה היה אמור להיות חור לזנב, אבל עכשיו אין שם שום דבר. סתם חור, כן. כן. סתם רואים לך תחת. כן. כן, יהיה צריך... לעבור באיזושהי חנות, אבל... יש לי עוד קסם, אתה רוצה? אני יכול לנסות לסדר קצת. טכניקלי זה יהיה רצועת בד עם כפתור,
כי אתה צריך להכניס את הזנב ואז לסגור על זה, כי האזורים מסוימים בזנב שלך עם המשולש, אתה לא יכול להעביר את החור, אז כאילו במין רצועה אתה מעביר את הזנב ואז סגר. היה לנו קורס בעיצוב מוצר שדיברתי על עיצובים עם זנב והצלום בכנפיים. למה לא? אני אוהב את זה שאתה מתמקד בדברים החשובים באמת. נכון. אין ספק. איך האריה לובש חיים? אוקיי, אז... שחר, רגע. אם כבר שאלת אותו למה אין זנב, למה אתה לא שואל אותו? למה השארת את העצם המיותרת הזו פה? כן, זה כזה, בסוף כולם ככה מתפנים, יוצאים מזה וככה אברוס, אני מתקן את הבתי אחר כך, משאירים את החדר מלוכלך ו... לא, אברוס מתקן את זה באותו רגע. כן, הוא לא רוצה ששיר תיכנס ותראה את זה. כן, אברוס, שיר תיכנס לאטרף אם הוא ישיר את החזה ככה, אז הוא כאילו מסודר. אוקיי, אז אברוס מנקה, ובסוף ככה שיר נכנס לראות, לבדוק שהוא מנתיקה כמו שצריך, ואז הוא כזה מוצאת איזושהי עצם זרת. מאיפה זה הגיע? אז, מה אתם חושבים? מידנייט מסתכלת עליך לרגע, כשאתה יוצא בדלת, מסתכלת על אברוס במבט ממש מוכזב, והולכת. איך קוראים לך עכשיו? אוקיי, אתה... אני חושב שאני אשמור את השם המקורי. אני כבר, אני שיניתי... וואו, בתקופה האחרונה אני שיניתי כל כך הרבה, אבל... השם הוא עדיין חלק ממי שאני. הטוב ולרע. אני מצאתי פה עצמות מגניבות, אז אני הולכת למגד הכתידות לבקש שתהפוך אותם לעצמות שמספרות על העתיד. שיהיה לך בהצלחה עם זה. אסוף את העצמות, אבל go for it. אבריל גם נמצאת שם, אני מניח? אני רואה אותך יורד למטה. אתה יורד למטה? כאילו, כן, אני פשוט כאילו מתארגן, מתלבש, ואני יורד למטה, כן. כן, אתה רואה את כזאת צעת רגע? קיירו? לא? חבל שהוא לא נמוך יותר, אבל אתה בהחלט נראה טוב. אני מודה לך. אבל הוא עושה עבודה לא רעה, אם כי אני זה שנתתי לו את הספציפיקציות. היה נחמד אם היה לך כזה גם זקן כתוספת, אתה יודע. נמוך עם זקן. זה לא נורא. אני לא בטוח שהתמרים יכולים לגדל זקן. אני מתאר לעצמי שגם טיפלינג לא ממש, כאילו יכול להיות שכן, אולי זה משהו קטן, אבל בכל מקרה אני חושב שזה נראה לה יותר יפה בלי. ופשוט החתולה שלי באה, מתיישבת לי על הכתף, ואני אחכה שהאחרים ירדו למטה, ואז אני יודע להם שאני אלך רגע לקניות זריזות כאן בעיר, ואם מישהו רוצה להתלוות אליי. דרך אגב, קיירו, אתה מאוד מרוצה מהתוספת שביקשת. נייס. בכל מקרה... אתם חברות ילדים בני 12. הוא ביקש, אני רק עושה מה שמבקשים. צוחק על הטיפשות ומאשר. אוקיי, בכל מקרה, אז אנחנו מחכים למטה עד שאחרים יצטרפו אלינו. מידנייט מחכה שאבריל תהיה עסוקה בלאכול ישובה, ואז היא מציצה מהמדרגות, קולטת שזה בסדר, ואז היא יורדת. היא מגיעה לקומה השנייה ליד הדלת, והיא עושה יבן. והיא יוצאת מהדלת. פחדנית. הכל בסדר, שיר, הכל בסדר עם המקלחת, נכון? תגיד את זה אחר כך. נראה לי סיימנו את היום, אז אברוס היה הולך לישון כדי לילה. בא, מסיים והולך. נכון, זה עדיין בלילה בעצם. אז אפשר כבר להגיד שאנחנו ביום למחרת בבוקר כאילו עכשיו? I would want to buy something, if I may. אוקיי. חכה לבוקר, יואל. שנייה אחת, לא, שנייה אחת. כמה קשה למצוא משקולת כזאת לרמה? לא יודע. אוקיי. אם זה מסובך, אני אלך לנפח ובבקש ממנו לצעוק משקולת.
באמצע הלילה, יואל. זה ערב. לא, אנחנו שתינו. אוקיי, אז בבוקר. טוב, בבוקר אני אעשה. מעולה, בכל מקרה אני לא חושב שלאף אחד יש תוכניות אחרות לערב, ומאחר שאני גם ככה תיארתי עצמי שהצנה של הבוקר שאני פוגש את אברד ואני בבוקר, אז אפשר להגיד שעכשיו כבר בוקר? כן, קול. אמורות כבר תדר את הכל בלילה, מעולה. אך לישון, כאילו לעשות מדיטציה, לא באמת לישון, אמורות לישון. A wizard never sleep. לא. An elf never sleep. Right. ערב כך ובהתאם לעשות לפי הלוגיקה, גנדלף הוא אלף. Sure, let's go with that. Alright. אני אלך לנפח ויבקש ממנו לעשות משקולת של 5 קילו. Okay. Okay. Easy enough. Easy enough. במשך היום אני אאסוף את זה. ואני רוצה ללכת לבלקסטאף. Okay, לאיזו מטרה? לשאול אותם, יש הדרך לשגר אותנו לקוסמים. תן לי רגע. אני כבר יכול להגיד לך שהתשובה היא נו. לא, יכול להיות שהיא מכירה את הכתובת של מעגל הטלפורטציה שלהם. אני רק אומר לכם, יש לי תחושה פנימית שהיא לא מכירה. הם פורסמים מאוד ככה. פורסמים המדע מחויבת להכיר או לפעמים. כן, אבל לא נראה לי שהם מוכנים, אוקיי? זה לא הרפתקה הנכונה. אוקיי, בשביל הקלות אני אניח שבאמת קל להשיג אותה הפעם. אז היא תגיד לך ש... כן, אני בטח יכול לקנות מגילת טלפורטציה מאחד מהספרייה שלנו. אוקיי, כמה זה יעלה? רגע... 27? אני חושב שמבחינתה זה שהיא לא עוקבת אחרי זה, אז אתה תראה למטה ותשאל ויגידו לך שטלפורט יעלה 30,000 פז. מחירים בשמיים. מה המחיר? וסקראי? סקראי יש לי. יש לך סקראי? אוקיי, אז בוא נלך כדי... אם היית אומר לי מראש, אז נגיד והכנתי את זה בלילה. אז כן, היא תרצה לעשות סקראי, היא תשאל את בלקסטאף אם יש לה... חפץ או הכרה משהו שאני יכול לעשות עליהם סקראי, כי אני ממש לא מכיר אותם. מבחינתה היא מכירה את השם, אבל אין לה ממש יחסים עם האנשים האלו. אוקיי, יש לך מושג עם מישהו מתלמידי קסם פה בדיפווטר, כן יש לו קשר משפחתי או מכיר אותם? היא לא יודעת ישירות, אבל לפי מה שהיא יודעת על המשפחה הזאת, היא לא מאמרת על זה. אני ארד לזה שמארגן את אלה שלומדים פה בקסם? כי יש מישהו שיהיה אחראי על רישום של מטילי לחשים שבאים לפה אנשים ובירוקרטיה. כנראה. מישהו בירוקרטי כלשהו. בלאק סטאפ בגרי פורס בטוח אחד מהם הלך לעשות הרפתקות מתישהו. אגב יולה, אתה יודע שאתה רק צריך איזושהי מגילה או שרטוט שיש עליו את המעגל קסם שיש שם, כן? כן, אבל אני לא יודע. כן, אני עובד על זה כי עקרונית אני יכול לנסות לעשות את זה בשלבים, לעשות למצוא משהו, לעשות סקראי ואז בהזדמנות ראשונה של לבל 11 זה לעשות טרנספורט בי טריס לשם. כן, או שאתה יכול לעשות סקריין סנדינג. כן, אני מלמד סנדינג יש לך יום רק אם אתה מכיר את העץ, לא? כן, אבל אם אני עושה סקריי על האזור שיש אני מחפש עץ באזור, זה מספיק לי. אני לא צריך סקריי על הבן אדם, אני צריך סקריי על האחוזה ולראות עץ. עץ גדול מספיק, אוקיי. לא, היא קטנה, היא יכולה לקרונית לעבור. כן, אני יכול לעבור בכל עץ. אני יכול לקחת אתכם בתוך ה-Back of Holding, להפוך להטיל את הלחש, להפוך לציפור כבונוס אקשן, ולצאת בצד השני. שהיא דרויפ. Because דרויפ, דרויט. אז אני הולך לבירוקרט ו... Because דרויפ זה דרויפ, אני אוסיף אותך לאמירה כמו של טלס אנג'אפי. כן.
אז אני הולך עם הבירוקרט ושואל אם הרפלס רשום לו מישהו מהמשפחת הרפל היה הרפת כאן קשור לגרייפורס בזמן האחרון? גלגל קוף 20 נטו. יופי, לא פתחתי אפילו את הדמות של ברול 20 היום. עד שהוא יעשה את זה, הנה, לא יודע אם הוא שמונה. אתה רואה אותו עובר על הספרים, מוציא כמה קלסרים, עובר עליהם, מחזיר את זה, מוציא עוד כמה קלסרים, אתה רואה דברים כמו Class of 1472, Class of 1463, ועובר קצת אחורה ואחרי זה רבע שעה שחיתותים ממך. לא מוצא כאלו. אני אחזור הביתה ואני אשאל את אברוס אם אפשר לקפוץ לטירה שלי כי יש לי ארכב עם שמות של קוסמים. למה צריך להתראי בשביל לקפוץ לטירה של הקוסמים? בשביל לקרוא את הארכיון שלי. כן, הארכיון שלך לגמרי, כן. אחלה ארכיון, יש לך בית. אנחנו כולם צריכים לקפוץ לשם, למעשה זה בהמשך הרחוב. איפה הוא? בהמשך הרחוב. אני מסתכלת עליך במבט מעורר. I will finish this conversation later. יהיה הרפלס, איפה... אם הוא מסתובב אליי ומתחיל ללכת, אני דוקרת אותו. ברגל, אבל אני לא דוקרת אותו. אברוס מסתובב והולך. טינק. אברוס מסתכל כזה. כן, אין לי סיכוי עם מילי לפגוע בשריון שלך בכלל, אז כאילו. שיר כזה בדיוק התיישבת על הרצפה כזה ליד מגדת עתידותי בעצבות זנב של קיירו. מסתכלת כזה לאחור, מסתכלת חזרה למגנת עתידות, עושה כזה תתלווי, תתלווי, אז בגדול, אני די... אברוס כזה תוך כדי מקבלת סנדינג כזה, שיר, אני צריך אותך, תבואי חזרה. שיר כזה עונה, 5 דקות אני רק אומרת לה מה לעשות עם העצמות של הזנב של קיירו, ואז בגדול זה עצמות מזנב של טיפלינג שהוריד את הזנב שלו, אז... אני רוצה לשיש את זה כדי לחזור את עתיד, אבל אם כבר עדיף עתיד רע כי זה טיפלינגים, לראות אם משהו רע יקרה, את יכולה לעבוד לי על זה? אני אביא לך כמה מטבעות זהב? אני בטוח שמצא את זה סתם זקנה ברחוב, היא כזה, כן, כן, אני יכולה לעשות את זה. אחת, אתה יודע, בגדת עתידות כזו שהיא לא באמת. כן, אז אני חושב שאתה מביא לה, עצם, אתה אומר ככה, זה עצם זנב של זד לשעבר, כזה, אתה מביא לה את עצמות הזה עם הרימה הזה, מסתכלת עליהם, וזה עצם של זנב של זד דבר. מה אתה רוצה ממנו בדיוק? להפוך את זה לעצמות לעתידות. אוקיי. רונות. אוקיי, 5 פיסות זהב, תחזרי מחר? מחר בבוקר אבל. אוקיי. תקריקלי, אתה צריך 24 הצעות בשביל סטרונות, אבל שיהיה. בסדר, יואל, בסדר. יואל, זה בסדר, זה גם ככה לא אמיתי. זה גם ככה לא יעבוד. היא גם ככה הלכה כנראה לבקד את התידות שעושה סקאם ולא משתמשת בנחשים. הכל טוב. והיא כזה הולכת חזרה.
אוקיי. שיר, אני צריך רגע ללכת לחברים הקוסמים שלך. אני צריך לחקור, למצוא איזה ספר שנתנו. איזה ספר אנחנו מחפשים? על ברח לי השם שלו. רגע. אתה הולך עוד פעם להטיל סנדין או ללכת לשאול? שיר שואלת את... אני אטיל סנדין. כאילו, שיר שואלת, לא אליו. כן, לא, אני אטיל סנדין. מה השם של הקוסמים עוד פעם? הרפל. הרפל, הרפל. הרפל פאמילי. The הרפל פאמילי, אוקיי. מישהו משם. אז אנחנו הולכים לקוסמים של שיר. כזה, היי! הקוסמים של מלכת תאורי, נגיד של שיר. כן, אנחנו מדברים איתם. זהו, אני חושב ש... מי שמגיע... אתה סגרת איתנו על מחיר. הלו? מה? די לא אמרת כמה הם עולים. העבודה מהם. העבודה מולם? העבודה מהם על החיפוש. לא, הוא לא אמר כמה זה עולה חיפוש לסקולקינג, לחרב הקסומה, ועכשיו גם להלפרס שאנחנו מוסיפים כסף. זה ריסרצ', זה לא סטאק. זהו, זה לא עולה כסף ממש, אבל היכולות שלהם מוגבלות. כן. לא, אני חושב שהם דווקא אין להם שום הקשר, הם לא ידעו מי מדובר. אבל כן יש את הארכיון של מידנייט שם. כן, אני מסתכל. אוקיי. בגלל זה אמרוס עכשיו חטף שש פירסינג דמג' כי הוא גנב למידנייט הארכיון. לא גנב, הוא השאיל. אז מבקשים מהם לחפש בארכיון הזה את המשפחת הרפל. בנוסף, לכל השאר. אנחנו עוזרים להם לחפש. אנחנו מוסיפים להם עוד עבודה. כן. אוקיי, אז הם יחפשו. אוקיי. תודה חברים. ותראו, מצאתי חלק נוסף. פינק. נייס. זה כזה... אם אנחנו כבר פה, את רוצה שנעשה את הלג'נד לור? הבכיר יותר ככה מסתכל על החרב כזה מהנהן ברוב רושם, כמה מהיותר זוטרים כזה... אל תדאגו, נסיים למצוא את הכל ונוכל לעשות פליין שיפט חזרה. טוב, אז רגע חבר'ה, אני מזמין לנו צהריים, בסדר? כי אני גם צריך לעשות פה עוד איזה מחקר, אז אני מזמין לנו צהריים, איפה בא לכם? ואחרי זה נטיל לג'נד לור אחרי האופן. כן, ולפעמים. ואז אני תוך כדי, אני אתי לג'נד לור. הגיע להם ארוחת צהריים טובה. מה שאני אעשה... פנסי פלייט. מה שאני אעשה בבוקר, אני פשוט... יש איזושהי חנות בגדים יוקרתית כזאת באזור שלנו? בטח שאתה יכול למצוא. מעולה. אז אני אתחיל ללכת ככה ברחוב, אתה יודע, ככה... הולך, מסתכל קצת על האנשים שאני הולך לידם, הולך כזה, אתה יודע, בביטחון. חלק מסתכלים עליך כמו טובי מגווייר בספיידרמן 3 כזה, אתה נראה יותר מדי מרוצה מעצמך. הארי סו האפי. כן, מתחיל. סנף מי פינק, בזמן שאני הולך לעשות איזשהו סיבוב כזה. כן, אוקיי, אז מעולה, אז אני הולך כזה ככה בין האנשים, ולמרות שהם מסתכלים עליי בצורה כאילו, למה הוא כזה מרוצה? לפחות הם לא מסתכלים עליי במבטים כאלה, שאני רגיל כבר לקבל אותם, אז זה כבר שינוי טוב. ואני מתחיל לחפש לעצמי חנות. אם אני רואה שלוקח לי יותר מדי זמן, אני אעלה על המצטה ואני אתחיל לחפש יותר מהר, אבל בינתיים אני נהנה מההליכה. אתה בנורת'וורד, לא אקח יותר מרבע שעה למצוא משהו טוב. מגניב. אז אני מחפש חנות, אתה יודע, באמת איכותית כזאת, אחד עם בגדים יפים ואחד, אתה יודע, יותר בגדי מסע כאלה. כן. בגדים שאני יכול להשחית בדנג'ן, איפה שיש מלא עצמות ואבק. כן, ואחד מהם שאתה הולך לפורמל אוקייז'נס. דרך אגב, פיין קלוס זה 15 גולד, וקומון זה 5 סילבר. וטראבלר זה גולד. כן, ואתה רוצה טראבלר זה אוטפט. כן, טראבלר זה 2.
מעולה, אז אני ארשום לעצמי כאן 15 גולד בגדים איכותיים. אוקיי, ועוד שני סילובר בגדי מסע. אני אקנה כמה, סטים, אתה יודע, אני אקנה איזה 5 סטים שונים של בגדי מסע. אתה יודע שעדיין אמורים להחליף בגדים מדי פעם עברוס. זה איזה מנהג אסתטי שאמורים... אנחנו מתקלחים בערך אנחנו מגיעים וכאילו כל מיני שנים על הרצפה. קיירו, למה נראה לך הכסף פרזנטיישן קיים? זהו, זה מה שאני חושב, זה שאתם לא באמת מתקלחים, אתם סוג של מנקים אחד את השני בקסם, ואני מתוחק כמה זה מוזר, זה מוזר כמו שזה נשמע. אוי, מגניב, אצל מי אמרנו הפורטבול הול? לא אצלך. זהו, כי אם זה אצלי, אז קודם כל אני אבדה שהוא באמת עליי, בוא נבדה את זה. שוב, בין כל האנשים בחבורה, באינבנטורי אחד צריך להיות כתוב פורטבול הול, וזהו, לא יותר מאחד. מעולה, מעולה, זה רשום אצלי, אבל אני צריך... מעולה, והרשימה של כל הדברים שהוא מכיל, נמצאת בזה שלנו. הרול 20 והיא מעודכנת לטרלו. מעולה. אז טוב, מעולה, אז אני פשוט מקפל את הבגדים היפים, שם אותם בפורטבול הול ומשתמש בחדר הלבשה שם בשביל להחליף את המכנס הקרוע במכנס נורמלי, ואת המכנס הקרוע אני פשוט משליך אותו לרחוב, שאולי איזה ילד יתום ייקח אותו ו... לא יודע, משתמש בו בטוח. אתה יודע, יש בתי תומים, יש זה... שחר, כמה סטים מכל דבר קנית שאני אוסיף בפורטבול הול בקובץ? לא, רק סט אחד של בגדים טובים, ובאמת סט אחד של בגדי טראבל. אפשר לעשות עם פוזיטיישן לנקות אותם, אז הכל טוב. מעולה. אז אני פשוט עשיתי את הסידור הזה, ואני חוזר בצד נמרץ לאחוזה. אוקיי. אני מניח אבריל, שיושבת ו... דרך אגב, אני מביא את האלכמי ג'אג, ואני עושה יין או בי... לא, אני אעשה בירה לכולם. זה שימוש מאוד יעיל. שיהיה לאנשים לשתות. מסכנים. אני חושב שאולי אחד הגובלינים צועק עליך. בשביל זה יש לנו רישיון ליקר. לא, זה הקוסמים שלנו ב... הקוסמים של מלכת האהובים, שאנחנו אוכלים איתם ומתאים. מלכת האהובים בזמן ארוחת צהריים. או שהם מעדיפים יין, כאילו, מה שהם מעדיפים. אני חושב שזה יהיה יין, אבל אחרי העבודה. אין בעיה. בסדר, כוס יין לא תהרוג אף אחד, חבר'ה. תלוי מה יש בה. גם אתם לא חסינים לפויזן? רגע, אני חושב... לא דואגת. אז איזה תוכה שהגלדיאטור ג'וני מת רק כי הוא הגניב כוס יין למגורים לפני שהוא יצא לקרב? תודה לך, שירה. תראי, אני לא... הם לא נכנסים לקרב, הם באים לקרוא כמה ספרים. אז כאילו... צריך להתרכז, אני מסכים. ולאם יעשו את האומץ... כוס יין זה לא דבר נורא. חוץ מזה, כוס יין, גלדיאטור. אבל אתם... קוסמים, אתם עושים את הקסמים שלכם תוך כדי חשיבה, מה אם אתם חושבים במקום להגן מאש, להישרף באש, זה לא יהיה רע? לא אמרתי עכשיו להשתכר, אמרתי לי כוס יין קטנה כזאת, לגימות קטנות. אני מתאר לעצמי את הטעות של... עשו את זה אחרי העבודה, הכל בסדר, אני אכין לכם. אני פשוט מתאר לעצמי את הטעות של להטיל פיירבול במקום פייר שילד. פרקטיקלי דה שיין. אם כבר איבולייט, כי אתה שורף את עצמך במקום מגן על עצמך בישראל. קיצר, זהו. אני מטיל ארקנה, היסטורי, לג'נד לור. אתה עושה לג'נד לור? כן.
אני אסתורף את החומרים. היי, אחת, כל כך יקרה. תזכיר לי מה אנחנו כבר יודעים על הדבר הזה. שיר, יש לך את זה בטלוף או שאני איזה? אם כתוב לך את זה יפה, אז זה עכשיו כתוב טוב יותר. מבחינת שיר זה חזק מאוד, זה מפוזר, זה משום המציק לה. זה מעצבן אותה, וזה מתקשר לה, וזה, יש איזשהו קשר לפרחה של ברכת האורבים. וזה מתפרק ומתחבר. כן, זהו, נראה לי שגילינו שיש 7 חלקים, נראה לי שזה מה שזה, הדבר שגילינו שיש... לא רשום לי, זה, אני זוכר שיש 7 חלקים, אני זוכר ש... לא 7 חלקים, אם אמרתי 7 אז אני מתקן, יש... 4. 4 חלקים, אוקיי. אני פשוט, כוסה בתורף לא סיפר הרבה לשיר. אתם אתם יודעים מה הבנתי? מה? אני עכשיו יכול לעבור דרך הקומה של הקוסם המטורף. זה מה שאתה חושב. למה קודם לא יכולת? הוא לא אוהב. לא. זה מה שאתה חושב. הוא גנב לו 2 סטודנטיות. הגדיל. למטרותיו האישיות. קודם כל... והנבזיות. קודם כל מיינייט, אתה היית בעד זה, ודבר שני, לא גנבתי אותם, אני שחררתי אותם. הן היו שם בניגוד לרצונן. סמנטיקס. אלון, בגדול יש גם את המידע הכללי שניתן לשיר שאמרתי, שזה נשק שיוצר מהרעיון של אמונה בשמש על ידי הערפדים בתור אל ה... השמדה וה... כן. רגע. אז שנייה אני... רגע. אוקיי. אלה השמדה. מה אלה השמדה? נשק ש... זה נשק שיוצר מהקונספט של האמונה של ערפדים בשמש בתור אל השמדה. בטוח? כן. זה, אני כתבתי לך על זה. אני שלחתי לך את זה, אתה אישרת את זה. זה בסיפור רגע שלי. אוקיי. שכחת? אני מבין שעבר הרבה זמן. כן, עבר הרבה זמן. It's been a while. Don't go there. 4 חתיכות נשק זה, מה עוד? הייעוד שמלכת אורבי מביאה לו, לא הייעוד של הנשק, זה להשתמש בו נגד אורקוס, אבל זה לא רגע, אבל... זה לא של הנשק עצמו, אז זה מידע נוסף, אבל לא בטוח כמה זה קשור. כל מידע טוב. אוקיי, זהו, לא יודע, משהו חשוב שאני צריכים לדעת? לא, או ששיר יודעת. כאילו... אוקיי, זה רשמתי, כאילו, אז יש לנו 3, יש עוד משהו שאנחנו צריכים לזכור. כאילו, יש איזה קסם חזק שבעצם מונע מזה להתגלות. זה אנחנו כבר יודעים. כאילו, הרי זה לא חשף את עצמו עד שאת מגעת בזה, בעצם. אולי זה שיש עליו... אתה בטוח שזה כסף שחוסם אותו ולא כסף שעושה שימצאו אותו? שדואג שהאנשים הלא מתאימים לא ימצאו. הרי שזה היה בידיים של הזה וזה היה פשוט נס אחד, ברגע שאת נגעת בזה זה הפך להיות... אתם קוסמים, אתם תעשו את השפיות של האבן. קדימה. רן, שרפתי את הדברים. אוקיי, תאר לנו איך זה, איך אתה עושה את זה. אני
דברוס מוצא לעצמו איזה פינה, מניח כזה מצייר מעגל, שם את הארבעה אייבורי כזה בכזה ריבוע, מסרטט ביניהם, כזה עושה עוד כזה של הארקנה, מפזר את האינסנס, כאילו בזוויות מאוד מסוימות, מבקש את שיר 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 תבוא, וכאילו מסתכל על הנשק וכזה נוגע ביד אחת, לא משחרר, לא לוקח לשיר, נוגע בנשק, כי הוא יודע שלשיר יש בעיה עם זה, ומתרכז ומתחבר כאילו ל-magical knowledge of the universe. אוקיי. כדי להבין מה הוא יכול לשמוע. אתה ניסה מחוץ לגוף שלך, פשוט, וזה לא מרגיש כאילו אתה יוצא החוצה, זה לא מרגיש כאילו אתה עולה למעלה, זה לא מרגיש כאילו אתה עובר ל-Ethereal Plane, זה מרגיש כאילו אתה נשאב אל הלא כלום, ומה שאתה רואה לפניך, מה שנראה כמו מזבח, ואתה יודע שזה לפני המון זמן, לא בטוח כמה, ויש ליד המזבח מה שנראה כמו אישה לבושת שחורים, אתה רואה מהידיים שלה שחשופות, מהפנים שלה שחשופות, אתה רואה שהיא חיוורת לחלוטין, כמעט לבנה כמו סיד, והאסוציאציה אני חושב מיידית, היא לא לובשת מסיכה, אבל you can't make it out, אתה לא מסוגל לראות את הפנים שלה בדיוק. לידה עומד אלף לבוש בשריון יפהפה, ממש נראה כאילו קרום טהור, והוא מחזיק הוא מחזיק חרב אדירה. ואתה קולט את השם שלו מהידע של היקום, ואתה רואה אותו שהוא פשוט מגן על האישה הזאת, והמקדש הזה עומד באמצע סוג של אמפיתיאטרון שקוע עם עמודים שמחזיקים עוד רמפה מעל הכניסה למעלה, ואתה יכול לשמוע קולות לחימה מעבר לגבול של התיאטרון, ואז מגיעים כמה אנשים מעבר לסף, ואתה רואה שהוא פשוט מסתער עליהם, ואתה לרגע מאבד פוקוס, ואתה... מה זה הרעשים האלה? ואתה רואה אותו פשוט נלחם בכל מי שבא ליד, אתה רואה עוד אלפים, כל מי שפה אתה רואה אלפים מסוגים שונים, לבושים בצורה שונה, אבל נראה כאילו הוא נלחם לבד מול מסה עולה ועולה, והוא מצליח להגן נגד הראשונים, אבל מהר מאוד יש פשוט יותר מדי מהם והוא נקבר. ונראה שאתה רואה מין עיצוץ קטן שנראה שאף אחד אחר בסצנה לא שם לב, וארבעה הבזקים שפשוט של אנרגיה קסומה נראים כאילו הם מזנקים מתחת לכל ההמון, ואתה רואה אותם די לכל כיוון אורטוגונלי אפשרי. אתה קולט גם הנשק הזה הוא מושפע ממלכת הערבים, היא לא יצרה אותו, הוא סוג של פלוק, הוא סוג של זה סוג של אגדה שבדרך כלל בשביל ליצור נשק קסום הרבה אנשים עובדים הרבה זמן בשביל זה, להשקיע את החומרים, את העבודה, את האנרגיה הקסומה, לפעמים מטילים נחשים פנימה, עבודה של שנים, ולפעמים חפץ קסום נוצר בגלל שהכוח האופי של מישהו שהחזיק אותו חזק מספיק, שהגורל שלו חזק מספיק. וזה אחד מהם. זה כמו דרגון בול כזה, משתמשים במשאלה כל פינות העולם. אתה רואה את האלף?
ראיתי את זה, קראתי את זה בספר. נעמד עם החרב יושנת, ואז קופצים עליו 300 אורקים והורגים אותו. הוא לא הבין שזה פועל רק נגד בלורים, בלורים. זה פועל נגד בוסים, לא נגד מיניאנס. לא לימדו אותו כלכלת אקשנס. אז מה רגע, מה אבריל משקיעה את היום הזה של להסתובב ולעשות קניות ולעשות פתאום לעצור לארוחה שם וזה? משלימה מאגרים של כל הדברים שזרקתי ולא אספתי, דברים כמו חניתות, רשתות, גרזנים. אני מתאר לעצמי את אבריל כמו שניגשים לקצב וכזה, תביא לי 3 נקניקיות ו2 קילו בשר וכזה, 5 גרזנים, 3 ג'בלינס. אני מתאר לעצמי, זה כמו בפרטים המצוירים שמישהו מוציא איזה משהו ומתחיל לזרוק דברים מאחורי הגב שלו ואתה רואה את כל הדברים עפים. באמת אמרי כזה, אני מרגישה כמו גרייט אקס היום או לא? רגע, רגע, יש לך ראש גרזן משויש באיכות גמדית או משהו אלפי עלו? מסתכלת כזה על התצוגה, כזה אני רוצה תביא לי 2, כזה 1, כן. Am I a handex or a javelin kind of girl? האם הגרזן הדו ידני מתאים לנעליים היום, או... לא רציתי ללכת לשם. למה? אני אקח בשני צבעים. The blood of my enemies. בשחור. או שתקחי אחד עם enchanted שמחליף צבעים, ואז את יכולה להתאים אותו ותלבושת. גלמר אקס. גלמר אקס זה נהדר. למה? אני זורקת ולא אוספת את זה. למה? גרייט אקס. וואו. We should make one. לגמרי. אז כן, עושה את הקניות הרגילות, עוצרת לו צהריים, חוזרת אחרי זה לאחוזה, ומישהו חוזר כזה בסביבות הצהריים, אחר הצהריים הוא רואה אותה מתאמנת בחוץ, כזה זורקת סלעים, ותוך כדי אומרת לעצמה, אין מצב שחתולה מנצחת אותי שוב. אז כשאירו בדיוק נכנס כזה לאחוזו, אז פשוט החתולה שלו על הכתף עושה כזה. מסתובבת, בודקת איזה חתול זה, אבל... זהו, אני חושב שזאת נקודה שבה אבריל מבינה שאתם לא סתם באמצע שום מקום, אתם באמצע עיר, ולא רק זה, האחוזה שלכם היא סוג של הבניין המרכזי בסמטת, סוג של מדרחוב קניות יחסית פופולרי. אז אם היא עושה זה בחצר של הבית מקדימה, זה לאט לאט יש מעגל שנפתח בהמון שעובר, שפשוט מנסים להישאר מחוץ לטווח פגיעה שלה. לא עדיף שתשמרי את האנרגיות האלה למבוך. אל תדאג, יש לי מספיק אנרגיות. אני לא בטוח בזה, חתולה ניצחה אותך עדיין בהורדת ידיים. Don't go there! Don't go there! חבל, אתה אסמריאן חתיך יפה בלי שלקות. לפחות היום אחד. אבריל, לא, הפנים שלי זה כרגע, כמו שאת רואה, עבודה חדשה. אני אכנס בפנים, שיהיה לך בהצלחה עם זה. ואני... אפשר לעשות את הקסם הזה עוד שנה. עד ההטלה הבאה, אברוס יציג תואר באומנות והוא יוכל לעשות את זה הרבה יותר טוב. לא יודע, בינתיים הוא הצליח לא רע, בינתיים אני לא מתלונן. מי תעבור אצל הנפח, תאסוף את המשקולת 5 קילו, תחזיק את זה, תשים את זה איכשהו בתוך התיק, ואז תהפוך ל... סנונית, כי אין סיכוי שהיא תגרור את כל זה כל הדרך. והיא תעוף עד לחלון של אבריל, תגיע למיטה, תהפוך לעצמה ותשאיר לה את זה על הכרית וכזה. זה ליד החזקה שלך, שיהיה לך סיכוי, מידנייט. והיא תולך שם. אוי ואבוי, זה הולך להיגמר ברע. לא הכנתי וול אוף פורס, אז אני אלך לעצור את אבריל. אני מניח שאיזה שעה שעתיים אחרי גם שיר וחוזרת ואולי גם אברוס איתה. כן, אנחנו יכולים לעזור לחפש קצת עם הדברים או ש... מה זאת אומרת? כאילו סתם לעשות כזה מעבר מהר אם אנחנו רואים את השם. הרפר. הרפר.
הרפל. זה הרפרים עם ספל, הרפל. הרפר זה מספלד, כן. אחרי כמה זמן אתה חוזר? הרפר וספל, שמישהו קיצר. ומה? אחרי כמה זמן אתם חוזרים? 3-4 שעות. כאילו, אנחנו מגיעים לשם, אני עושה את הקסם, אנחנו מדברים איתם, אני עושה את הקסם, אני כאילו מחפש קצת, ארוחת צהריים ומחפש עוד כאילו, עוד 2-3, נגיד באזור 4 שעות אנחנו מחפשים. אז כשאתם מגיעים, מדברים לכם nothing yet. לא, אנחנו רוצים לעזור לחפש. אבו רוצה לעזור לחפש. אני רוצה לעזור לחפש. אוקיי, אתם מבלים שם ישר היום? כמה שלוש שעות רק, כאילו, רק איזה חיפוש כזה מהיר, אולי אני אמצא משהו, לעזור להם, ואם לא, אני כאילו הולך אחר כך. אוקיי. אני משקיע את שארית היום בלישון על הגג בשמש. אז תן לי גלגול אינבסטיגיישן, למה לא? פום פום פום. אוקיי, תבלי שם עוד כמה שעות וקצת מחליפים רשומות עד שאחד מהאנשים הצעירים יותר שולף איזשהו, נראה כאילו הוא שולף אוסף של תיקים די מסיבי ומניח את זה על השולחן, ואתה רואה שיש תווית גדולה בולטת מתוך הדבר הזה, הרפל. או, איזה יופי! אך, יש לך עתיד מבטיח. אני בא, תופס את הספר. טוב, אנחנו נחקור את זה שאני אגיע החוזה. לא אני אחקור את זה בעצם, החתולה תחקור את זה. ואני מכניס את זה לזה. טוב, אם אתם עושים עוד משהו, תעדכנו, אבל נראה לי שזה די מספיק. תודה רבה לך. אוקיי. May the Raven Queen will be with you. שיר כזה... אתה ממש נחמד אליהם. הם קוסמים של הרייבן קווין. למה שאני לא נחמד? אני אומרת להם שלום מה אני צריכה ושבת לאכול, אבל אני לא אומרת להם... שיר אחרונה לשפוט מישהו בגן הזה. אני לא יודע, נראה לי בסדר, אני מבקש בצורה נחמדה, זה השוני. צריכים לעשות דברים, רק צריך לומר להם, למה לבזבז זמן על מילים. זה לא עולה לי, זה לא שזה יגרום להם להיות מהירים יותר. אוקיי, אני מחכה להם. תקשיב. אוקיי, יגיע השאלה, אחרי הרבה שעות, אברי עדיין בחוץ? עד שהשמש שוקעת ככה. אוקיי, אז עדיין שם, אנחנו כאן. אוקיי, אם אנשים לוקחים את כל היום, אז אני גם מתכנן תוכניות ליום. שיר כנראה תגיע לקראת הסוף של האימון של אברי, אבל שהיא רואה את זה, אני יודעת, היא תתחיל, היא תעלה למעלה ותצעק בקול, מופע רחוב, מופע רחוב, גם הדרך מתאמנת, זורקת אבנים גדולות. בואו לראות, היא כזה משנה את הגלימה שלה, שהקסומה הזו משתנה לגלימה כזה של מנהל קרקס. נייס, כזה מגבעת מורידה, כאן לזרוק חברים. זה הדרדפול הלם שהיא מציעה לאנשים. היא מורידה את הדרדפול הלם, וכבר מציגה את כולם, כשבינתיים הדבר הזה פשוט מפזיק באדום מהעיניים ומעלה עשן. טוב, שעברוס מגיע, הוא פשוט מגיע לחדר של מידנייט. למידנייט אין חדר. יש לה מקום שהיא נשארת, לא? היא ישנה כל פעם על מיטה של מישהו אחר. טוב, אז אם אמורוס יראה את מידנייט, הוא יביא לה את הספר, אם הוא לא יראה אותה, הוא ממשיך ללמוד. מידנייט מסתכלת מהגג שאתה מגיע ונכנסת מהחלון של הקינקו לתוך הבית. והיא תפגוש אותך בקומה שנייה או שלישית. אה, מידנייט. הורים וחתמים. אמורוס שולפת את זה, זה מה שאני מאמין.
אל תשברי את זה, זה חשוב. הנה משהו גדול יותר עם הצליחה. ואני הולך ללמוד, ביי. מידנד מפזרת את הקלסרים על השולחן ומחפשת את הקוסם הכי עכשווי שמופיע. היא לא מעניין אותה 600 שנה אחורה או 100 שנה אחורה, היא צריכה משהו עכשווי. אוקיי. יואל, אני כמעט בטוח שאם המזל שלך זה יהיה זה שהפך לכלב ותקוע. לא, זה שהפך לכלב היה לפני 127 שנה. והוא היה סבא שלהם, כאילו. אני חושב שאתה מוצא כמה שהם, כתוב שהם, למה? כל המידע שם מעודכן לפני 100 שנים בערך, אז אתה רואה שם כל מיני שמות. יש מישהו ש לפי המידע הוא בווטרדיפ? או עבד בווטרדיפ? לא. אתה כן רואה שיש בכל מיני, בכמה מתיקים יש אזכור לאחד ארדנק הרפל, שהוא כנראה בעל הבית הנוכחי. יש מפה של האזור, איור של אחוז הקורדינטות כלשהם, משהו שיעזור בלעשות סקראי על האזור? כתוב שהם... טלפורט סירקל בטעות, שיהיה כתוב. לא, לא כתוב טלפורט סרקל, אבל כתוב שכולם גרים במקום שנקרא לונג סאדל, שנמצא צפונה מכאן. אוקיי. כמעט בצפון העולם. כן. אני קופצת לאברוס ואומרת לו... היא מתחילה. אי אפשר ללמוד רבע שעה בבית הזה. פותח, כן. דבר אחרון, יש סיכוי שאתה... טוב, לא דבר אחרון איתך, אבל גאו. מי שלי, הדבר האחרון שלי ליום. יש סיכוי שאתה מנסה לעשות סקראי לפי תיאור מקום? תן לי לקרוא את הלחש, אני לא פקרתי חלק. למיטב ידיעתי אפשר לעשות סקראי רק על בני אדם. רק על יצורים. Instead of targeting a creature, you can choose a location you have seen before as the target of this spell. You have seen before. אז רק הבן אדם. אז היא אומרת לו, אז הוא ככה וככה ונראה ככה ולא עוזר בשיט, יש likeness or a picture זה מינוס 2 לסייב. אוקיי, אז היא מתאר לך איך הסטייב שהוא מתאר אותו. אבל ה-DC הוא פלוס 5, כי you have heard of the target. לא פגשת אותו, I've heard. תן לי רגע לראות את זה. אני שולח פה. זה קצת וולגן, זה טבלה, תן לי רגע לראות את זה במקור. ראי זה 4? 5. סקנד הנד זה פלוס 5, לייקינגנס זה מינוס 2. כן, זה סקנד הנד, אז הוא מקבל פלוס 5 לסייב, אין לך אפילו לייקינגנס, כי זה... זה תיאור כתוב. כן, זה תיאור של מאפיינים בולטים. אם הוא בטעות מת, אין לו סייבס, כי הוא מת, אבל... אני בטוח שקריצ'ר צריך להיות חי, אבל... לא כתוב שהקריצ'ר צריך להיות חי. Particular creature you choose, זהו, כשאתה לא חי, כשאתה רשמית מת, אתה כבר לא קריצ'ר. טוב, כמה זמן לוקח להטיל את זה? 10 דקות. טוב, בסדר. יטיל את הכסף. קריינג לפי הבחור. עכשיו אתה צריך לראות אם יש לך מזל והוא בדיוק יושב בסקריינג רום שלהם, מחכה שמישהו יתקשר אליו ואז הוא נכשל ברצון, יש להם מראות סקריי. אז
I will give you guidance. אוקיי, תן לו גיידנס. לא, אתה יכול לתת לו גיידנס, אתה לא חשוב רוח מדי. אני מחכה עד שהוא צריך לך שואז גיידנס. לא, אתה צריך שזה יהיה לכל אורך על התלה. צריך להטיל ויזדם סייב, אין פה גיידנס, אבל... נכון, צריך להטיל ויזדם סייב. הגיידנס לא רלוונטי. הוויזדם שלהם הוא לא גבוה. כאילו... בסדר, המשפחה הזאת, הוויזדם הוא לא הצד החזק שלהם. אבל כן יש להם פלוס 5. כן. אוקיי, בוא תן לי לחשוב מהי התלה המתאימה שלהם. אני לא חושב שהם צריכים אפילו להטיל, הבן אדם לפני 100 שנה נכתב עליו, כאילו אני די בטוח שהוא מת. למה? סבא שלהם עדיין בצורת כלב. יכול להיות, כן. אם הוא תפס את הסבא. מה ה-DC של אברוס? 16? אלון, תוסיף את ה-DC לשם בצורה. ב-Roll 20. יש פה את ה-DC, אבל זה פשוט ארוך. כן. אתה מנסה להתמקד, ואתה מנסה לשלוח את הראייה שלך קדימה, אבל you're feeling blocked. זה אומר שהוא חי, אפשר לעשות סנדינג. לא, בשביל סנדינג הוא גם צריך לדעת. הוא הרגע התנגש עם מחסום. יש? אני לא יודע, בוא נראה. מה הדרישה של סנדינג? Creature, hear the voice, and my recognize you as a sender, if it's no you, you can answer. Immediately the spell is the creature with magnus to spell 1. It's a measure across and distance to other plane, but if the target is a different plane... לא, לא, אני מדבר על השורה הראשונה. You can send a short message to creature with your familiar. Let's do... השאלה היא מבחינת ערן זה נחשב familiar. לא, אתה צריך לפחות לראות אותו בעיניים שלך. אז עוד 24 שעות, ויואל, סקאי זה גם דרויד ספל. סקאי, איזה דרויד ספל. עבור סבא כזה, תראו אותו כזה, אוקיי. יש שם מישהו, לא הצלחתי להתחבר, לא הצלחתי לעקוב אחריו, אבל... קול! והיא הולכת! תודה, ועבור תורק את הדלת. שלום, כאן תמיכה, אמרת שאתה חברת התחברות. ועבור חוזר ללמוד. Thank you. And a few hours of a day. To learn spells. אוקיי. אני רוצה לנצל את היום הזה. בשביל לעשות קצת יותר מחקר על הפטרון שלי ולנסות להבין בדיוק אם אני מצליח לגלות קצת מידע, איפה הוא נמצא, איזה קומה בדיוק, אולי אפילו לגלות מה הטרונים שלו. אני עכשיו מנסה לעשות קצת מחקר רגע, בעינו. רגע, קומה? מה זאת אומרת? אתה יודע, יש בגיהנום שבע מדורים. איזה מדור. אוקיי, אוקיי. זה נשמע לי יותר הגיוני. כן. אולי הולך על המדור. למרות שאני מניח שאתה מגיע ממדור למדור עם מעלית מסוים, שכשיורדת אתה שומע מוזיקת מהיר כזה כל כהן וקוסם שישמע אותך ירביץ לך מכות כרגע, אבל כן. אני חושב שאם כבר, אז כשאתה, אם כבר אז כשאתה מטייל לך בגיהנום, אז כשאתה יורד, אז המוזיקת מעליות זה Norwegian Death Metal. אני לא יודע, המוזיקה השמחה והמטופשת הזאת, אני מוצא אותה הרבה יותר מעצבנת. ערן, המוזיקה הזו מאוד מרגיעה בצורה משעשעת. לכבות? Let it go של Frozen בלופ. Let it go. Copyrights. לגמרי. אתה יודע מה יהיה הכי הבאסה אם הפטרון שלך יהיה במדור תקשור? כי אז זה אומר שהוא יכול להציק לך מתי שבא לו? מדור תקשוב. אוקיי, מה אתה עושה בדיוק? תסביר לי מה אתה עושה. אוקיי, אני הולך למקום שכל הוורלוקים מסתובבים בו. What the hell are you talking about? אתה רוצה להגיד לי שאין לנו מועדון כזה מיוחד משלנו עם כרטיס חבר? לך יש מועדון משל החבר'ה שלך. כן, אני יודע, למרות שהוא סגור במשך רוב הזמן משום מה, אבל... אוקיי, אני אגיד לך מה, קודם כל אני מנסה... אז
אז זהו, השאלה היא איפה בדיוק אפשר למצוא את המידע הזה. אני מניח שאני אנסה עוד, עוד פעם ללכת למועדון שלי, לראות אם יש מישהו בבית. אז אני פשוט אגיע לשם עם התתה ואני אנסה קצת לדפוק כזה בדלת כדי... רגע, האם כדאי לעשות את זה? אני אומר לפני שאני בא לדפוק, אני גם כך כבר חייב להם טובה מצד אחד. ומצד שני זה משרת עדיין את המטרות של האל, כי האל הוא בעד נקמה, אז אם אני עושה את המטרה שלי, זה עדיין משרת גם את המטרה שלו. סמנטיקס! אוקיי, אני פשוט דופק בדלת. אני מדמיין את הרוג של האב שצופה על הדלת ממחבוק כזה ומסתכל, מה המטומטם הזה לטפל? אתה דופק על הדלת? לא אמרתי זה בקוד, המחשבה. אתה עושה הבעות פנים תוך כדי שאתה חושב על זה. כן, אני כדאי. אתה דופק על הדלת, אתה רואה, אתה פותח את החלון הקטן, אותו מי שנראה כמו גיינג אינפורסר מ-1920 בריטניה, והוא ככה פותח את זה, מסתכל עליך, סוגר את החלון, ואז שם אני כזה כשהוא פותח את זה. מעניין שהוא מזהה אותי, אוקיי. כן. למרות שאני בצורה שונה. אה, נכון. כן, ככה מסתכל, פותח את זה, מסתכל עליך, מי אתה, מה אתה רוצה? אני יודע... זה שמע לך קצת מוזר, אבל... אתה זוכר טיפלינג כחול שקוראים לו קיירו סולפייר? בטח, זוכרים את קיירו. זה אני. ואני מראה לו את הספר, שהוא יראה... כן, אתה אומר לך, אני קיירו! אז חזקר, אתה רוצה את הגלגלים במוח שלו, אתה לא כחול, אין לך קרניים, אין לך זנב, ואז אתה שולף את הספר מעופרת. אז למה לא אמרת? והוא סוגר את החלון ופתח את הדלת. יאללה, כן, תזכור שעכשיו אני נראה ככה, אוקיי? לא ענייני. מעולה. אוקיי, ואני ממשיך פנימה. אוקיי. אוקיי, אני מחפש את החברים שלי. איך אתה מגדיר את החברים שלך? אני מסתכל. מי מוגדר כחבר של קיירו? כן. כן, הם לא באמת חברים, אבל הם... מה המילה לזה? קוליגס, עמיתים, אנשים שאני מקורב אליהם במידה מסוימת, מנסיבות מסוימות. טוב, אנחנו סוג של קוליגס, אנחנו עובדים תחת אותו בוס, אני מניח, אז... כן. מי אתה מחפש? אני מחפש את זה שדיברתי איתו בהתחלה. היה לו גם שם. אני די בטוח שהיה לו שם. אתה מדבר על הקלשטר או על מישהו אחר? איזה קלשטר? כן. רק שתדע, יש לי כבר טלפורט בספר שאני מחזיק. אני פשוט לא יכול ללמוד אותו עדיין. וואי. איך קראו לו בן אדם ההוא? איך קראו לו? אני לא יודע איך קראו לו. איך קראו לו שחר? מה? אני לא יודע איך קוראים לו וזה לא משנה, אני פשוט מחפש אותו כי אני עדיין זוכר איך הוא נראה. אתה צריך שאני אבין מי אתה מחפש. אני מחפש את הבן אדם שקיירו בעצם דיבר איתו והסביר לו על כל המקרה עם הפטרון שלו והוא זה שהשיג לו את החוזה. כן, אז נדבר על סמר. כן, סמר קוראים לו? סמר. סמר. סמר קוראים להם, הם לא מזדהים, הם לא מזדהים כזכר או נקבה. שלום, סמר. בעלי מלא המחשב ארוחות זהו, כשאתה נכנס נימה, זה שוב מין כזה היכל מואר, לא יותר מדי, הוא סוג של מרתף ארוך עם זה שאתה, השביל המרכזי הוא קצת נמוך יותר באיזה שתי מדרגות מהשאר, וכשאתה, ובקצה יש סוג של כס מלכות, אבל הוא לא מלכותי והוא לא מפואר, הוא נראה כמו כיסא עץ מחורץ, יש ברגע שלו די אשפת מתכת ועל הקיר מאחוריו איזשהו בנר חצי תלוי חצי קרוע שאתה לא מסוגל לזהות, ומסביב יש פה כל מיני אנשים שיושבים בשולחנות ומדברים,
משחקים קלפים, מעבירים סיפורים. על הכיסא הזה יושבים סמר, וכשאתה מתקרב אתה רואה שהם לבושים באותו אופן כזה מפואר אבל לא גרנדיוזי, זאת אומרת נראה טוב אבל לא נותן את תפס את העין, ואתה יכול לשים לב שיש סימן מחורץ על הדבר שלהם מצד ימין, והעין השמאלית שלהם black eye, עדיין לא החלים לגמרי, נראה כאילו גם יש פצע שריטה על השפה שלהם ועוד כמה פצעים. אוקיי, אני ניגש אליו, אליהם, אני רואה שהם יושבים עם עוד אנשים אמרת, נכון? לא, הם די יושבים שם והם מסתכלים מסביב על שאר מה שקורה, וכשאתה נכנס אז אתה רואה שהם מסתכלים עליך ככה, מתאים את הראש, כאילו מי זה היצור הזה שאנחנו לא מזהים, ואז הבחור אומר לך, זה קיירו, הוא החליף גוף או משהו. אני פשוט מתקרב אליהם ואומר, היי, שלום לכם. שלום, איך אתה מוצא את העסקה החדשה שלך? העסקה החדשה היא מאוד, מאוד נוחה. כמו שאולי שמתם לב, אני עכשיו בתהליכים למעשה של שינוי מחדש, אפשר לקרוא לזה. רואים שהחלפת אריזה. למה? אני חושב ש... הסיבה היא לא מאוד חשובה, אבל אם אתם ממש רוצים לדעת, אז אני חושב שה... לשים מרחק בינך לבין הפטרון שלך? דווקא לא. הסיבה העיקרית היא... אתם יודעים שלפעמים בשביל לדבר עם בני תמותה צריך איזושהי מידה מסוימת של... יש להם קיבולת מאוד מוגבלת למצורים מסוימים, אם אתם מבינים. הרבה מאוד דברים דיפלומטיים ויכולים להשתבש בגלל הדעות הקדומות שלהם ו... אתה רואה שהם בוחנים אותך, אתה רואה שהם בוחנים אותך מלמעלה למטה, מצד לזה ככה מסתכלים מסביב כזה. אז החלפת בין מישורים תכנוניים לבין מישורים מילוניים, אתה חושב שזה יעזור באמת? אני חושב שלכל דבר יש את היתרונות והחסרונות שלו. לא, אני לא אתערב את העמדה בחברה שלך, זאת אומרת יותר ממה שכבר התערבנו. אז מה המצב? בסדר גמור. אני חשבתי על זה, ואנחנו למעשה משרתים את אותו האל, נכון? ומכיוון שזה אל הנקמה, זה אומר שאם אני מבצע את הנקמה שלי, אני למעשה משרת אותו. בדרך עקיפה, אבל כן. מעולה. ועכשיו, המטרה שלכם היא גם שהרצון שלו יתבצע. כן. וכך, אני חושב שזה האינטרס שלכם לעזור לי לבצע את הנקמה שלי. עד כאן אנחנו מקשיבים. אוקיי. אז מה שהייתי מעוניין עכשיו לעשות, עכשיו שאני חופשי מהמגבלות שהייתי תלוי בהם עד עכשיו, זה למעשה להתחיל ולתכנן את הנקמה. ובשביל לבצע אותה בצורה המוצלחת ביותר, אני חושב שצריך כמה שיותר מידע. אתה רואה שהם נשנים ככה, נשנים קדימה, נשנים על המרפקים, על הברכיים שלהם. Oh please, do tell. אני הייתי שמח לדעת יותר מידע עליו, כי למרות שחתמתי איתו על עסקה הוא לא מאוד פטפטן. הייתי שמח אם הייתי יכול לדעת קצת יותר על המישור שלו, על חולשות, אם יש לו דברים שאני צריך לדעת, אולי אפילו את השם האמיתי שלו, אם יהיה אפשר להשיג את זה, כל דבר שיכול לדעת. השם האמיתי של השטן. הצלחה עם זה. אתם יודעים. כל דבר יכול לעזור, ואתם יודעים, אם שואפים גבוה, לפעמים גם מגיעים. לפעמים נמוכים. לפעמים נופלים, הרבה. אני רואה, כן, יש להם את זה. הם עושים לך, למה?
הוא כנראה יבוא לחפש לך בעצמו כשהוא יתעשת, אז למה לא? זה יהיה מעניין. הם עושים מין כזה תנועה עם היד שלהם, ואתה רואה שמהיד שלהם מוקרנת תמונה של שטן, זה בסקייל קטן יחסית, אבל מה שנראה כמו שטן ממש שמן, עם רגליים שנראות כמו רגליים של פיל, ושנייה, אני רוצה להיות בטוח שאני מתאר אותו כמו שצריך. לא, סליחה, הוא לא שמן יותר מדי, הוא נראה כמו דרקון אם הוא הדרקון היה שטן. רק הולך על שני רגליים, יש לו זנב ארוך, כולו מכוסה קסקסים, הוא לובש שריון זהוב וברייסר זהובים, יש לו כנפיים אדירות, ובתמונה נראה שהוא מחזיק חרב אדירה שבוערת, וכאילו הוא מתכוון להתקיף אותו. בחור סימפטי למדי. כן, הוא אחד החמודים. לא, אני בהחלט יודע איך לבחור אותם. מה בבקשה אם תוכלו לספר לי עליו? בוא נראה, אתה רואה שהם ככה עושים ככה ואז כזה אתם בסדר? כן, בסוף נהיה הקרב להחזיר את החוזה שלך לא היה כל כך קל. אז מה נגיד לך, מה אתה יכול בטוח יודע? חתן, אז נשקים פשוטים לא יעבדו עליו, אש גם לא, גם התקפות קסומות לא עובדות עליו כמו נגיד בני תמותה פשוטים. עוד פעם, התקפות קסומות לא עובדות עליו? לא כמו בני תמותה פשוטים. אוקיי. אם מתקרבים אליו יותר מדי, אז יש לו סוג של הילת הפחדה, וככה, אתה רואה אתם ככה מסתכלים מצד שמאל, כן, בוא רויסן, דברים עליך! וכמובן הוא שטן גדול, אז יש לו צבא קטן. לא, לא קטן, תלוי מה המצב שלו כרגע. די... כן. הבנתי. אתם לא יודעים, אז אני מבין את השם שלו במקרה. השם הידוע שלו, אף אחד לא יודע את השם האמיתי שלו, מי שיודע את השם האמיתי שלו יש לו יותר מדי כוח עליו, אני חושב שאולי רק אסמודאוס יודע באמת, אבל השם שבו הוא ידוע לכולם זה בל. בל. אני בטוח שהרביצו לו הרבה בתיכון. באיזה מישור הוא נמצא? באיזה מדור יותר נכון, אם אתם יודעים? באברנוס, לפחות שם מצאנו אותו. יכול להיות שהוא עבר. בדרך כלל הם לא אחראים על מדור מסוים? סליחה שאני קוטע אתכם. הוא לא אחראי, הוא פשוט איזשהו שטן בכיר. תאמין לי, אם היינו צריכים לעבור יותר עמוק בתוך הגיהנום, המחיר היה יותר גבוה. כן, אני עדיין זוכר שאני חייב לכם טובה. ככה... אוקיי. משהו נוסף שאתם יכולים לספר לי עליו? כמו מה? אני שואל אם יש משהו נוסף שאתם יכולים לספר לי עליו, כמו שאמרתי, כל מידע... יכול אולי להיות מועיל. לא, זה די הכל. אוקיי, תודה רבה לכם. יש לי משהו קטן בשבילכם, אני אומר ואני מושיט להם 5 גוד בריז. אני חושב שזה אולי יכול לעזור קצת עם הפצעים. עבר קצת זמן מה שאכלתי כאלו. כן, הם מאוד שימושיים, אני מוצא את זה. הם לוקחים ככה אחד ואוכלים אותו, ואז כזה... תנסה את זה, זה ממש נעים. וזורקים את זה לאינפורסר שמאחוריך. אוקיי,
אם כך, אני מודה לכם מאוד על המידע. אני מבטיח לכם שאשתמש בו היטב. אוקיי, be seeing you. אני קד להם פקידה ויוצא מהמקום. אוקיי. אוקיי, ואני מתחיל לעשות דרכי חזרה לאזור האחוזה. אוקיי. משהו נוסף שאני רוצה לעשות לפני שהשמש תשקע לגמרי, או לפני שהשמש תשקע, I will cast skylight. Skylight. כן, מעל deep water. אוקיי. I can see where this is going, כן? אם אתה שייך לארפלים ורואה את זה, נא להגיע לסקולפורט מנר. אוקיי. זהו. אני כותב כל מיני פתקים כמו האם את צריכה עזרה אם להביא את הקניות ושם על דלת פה, או זה לא כבד מדי הגרזן שלך, נכון? ושם את זה על השולחן אוכל. כן, בשלב אני מוצאת את הפתקים האלה. כל פתק שאני רואה אני כזה קוראת את זה לחתיכות, ואתם רואים פשוט חתיכות נייר מפוזרות ברחבי כל האחוזה. אתה במיוט, אתה לא... אני חושב שאת נכנסת לרייג'. סתם רייג'. למה כל פעם? אני באדם מנסה להתרכז בבית הזה. פתאום צרחון. לפרברית. את תמצאי פתק שכתוב, אני יודעת שזה קשה, אבל נסי לא לדפוק על הדלת של הקוסם, אני לא נמצאת שם בפנים. רגע, מה אף אחד עושה בזמן הזה? לומד. מה הוא לומד? קסמים, אתה רוצה שאני אגיד לך את הספציפיקציה? אני רוצה ללמוד מס סג'סטשן. מס סג'סטשן, אוקיי. עד שבמשך 10 דקות הזמן שהוא לומד, שיש כזה מצטיקה לו, תטיל את הבעת בבקשה פמיליאר. לא, מה סג'סטשן? זה 10 שעות, לא? 12, יש לי כבר 4 שהשקעתי מאתמול. אוקיי. אני מתאר לעצמי, הרי כשלומדים לחש, זה גם, אתה מנסה את זה מספר, נכון? כשלומדים לחש זה גם להבין את הנוסחאות של הקוסם שכתב את זה לפניך, זה להעתיק את זה אליך בכתב שלך, זה להבין את הנוסחאות. זה מאותו ספר במקרה הזה, אבל כן. זה להבין את הנוסחאות ולשחזר את הפעולות וגם להתאמן. אז אני מתאר לעצמי כך זה שלושה אח בראשים ככה שמסתכלים עליך הצידה, ואתה עושה כזה, ואחד הם הולך. כן, תביא עוד אח בראש. אוקיי, אבל אתה לא פוגע בו. אני לא פוגע באף אח בראש, אני מבטיח. היא מוציאה את האח בראש שלה כזה, והסק ולתת לנו להתנהג נחמד, והיא מניחה כזה, מביאה לו, להתנהג נחמד, בסדר? עם סטייק של בשר אח בראש. כן? יופי, מפילה לו, אומרת לו, לא לברוח, או שאני אשלח עליך את מידנייט. כן, שלושת אח בראשים ככה מסתכלים עלייך, וברגע שאת מסוגל לאחור ומתחקת מספיק, פשוט נוברים לתוך הבשר. אפשר שקט? אברוס, אני צריכה אחרי זה 10 דקות בזמנך, אחרי שאני אשכנע את פיטק להשאיל את הטבעת. בארוחה, דבר איתי שאני הולך להיכנס לארוחת ערב ב-8. אוקיי. אברין מחפשת אותי? כן, בעצם חלב, אתה שומע דפיקות בדלת שלך, אברוס. אבל חזקות. ואני צועק לך מעבר לדלת, מידנייט שם בפנים במקרה? Just wondering no, in general. No, he's not there! Die, Hedlick! Oh my god! I don't know, and if you find her, then please, not in the house. There are no shame to be able to today. I understand that my message is not... אין לה עונים בזמן הקרוב. אוקיי.
אוקיי, אני מניח שבשלב הזה אחרי שסיימתי שם אני חוזר עם המטאטא לבית, אני נכנס, אני הולך כאילו לחדר של אברוס ואני דופק על הדלת. אתה רואה שאתה בא בתעופה, אתה רואה מידנייט מסתכלת מהגג לתוך החלונות, לפעמים מסתכלת ומבסוטת מעצמה לגמרי, כאילו. כן, רואים לך את קיירו מגיע מול החדר של אברוס ומבינים לך יושבת על האדן של החלון, מסתכלת עליו והוא עוצר גם מסתכל עליה וכזה והוא זה וניגש לדעת של אברוס לדפוק על הדלת. אברוס, יש לך רגע? את אברוס כזה, כאילו בתוך החדר אנחנו רואים את אברוס כזה עם היד על הראש כזה. כן, אז כזה, רואי את אברוס כותב בזהירות את המשוואה, ואז כזה, טק טק טק. ושומעים את אברוס לוחש לעצמו, בלי שאף אחד זה, פעם הבאה מישהו מהם ייכנס לתוך ה-Wall of Force. פעם הבאה שצריך ללכות מפלצת, פעם הבאה שצריך ללכות מפלצת, אחד מהם יש שם מפנים איתה, זה בסדר, לא נורא. לא יקרה כלום. אברוס פותח עם חיוך כזה, מאושר מעצמו. קח את הדלת. כן, קיירו, במה אני יכול לעזור לך? תראה, הפקתי עכשיו מידע ממש חם מהגיהנום, sort of to speak, בנוגע לפטרון לשעבר שלי. עכשיו, אני חושב שעכשיו יכולה להיות הזדמנות מאוד טובה לתקוף, כי אני חושב קודם כל שהוא עבר איזשהו קרב, ואני עכשיו יודע באיזה מדור הוא נמצא. אתה יודע איפה במדור הוא נמצא? לא. למיטב ידיעתי, אבל well, you have a problem there. אני יודע על המדורים. אני יודע שכל מדור זה כאילו יבשת. לא, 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 לא. כן, זה לא יבשת, זה אינפינט. בדיוק, כל מדור הוא אינסופי. כן, זה אינסוף. אי אפשר, כאילו, אפשר להמשיך ללכת לאינסוף. ואתה תמשיך ללכת. It's a plane of existence. כן, יש לך כיוון אפילו יותר, לא, לא זה, תן לי מקום, שם של מקום כללי שאלת, איפה הם היו? האמת שאת זה שכחתי לשאול, אבל אני מניח שאולי נוכל לשאול שדים בדרך, נוכל אולי להגיד להם... אתה סומך על שד שיענה לך נכון? אם או שנשחד אותו, או שאולי נגיד לו שיש לנו נשמות להציע לפטרון, והוא מאוד ישמח והוא כנראה יעלה אותו בדרגה, אפשר אולי לנסות לעבוד עליהם. הוא מדבר על סתנים, לא שדים. זה לא משנה, הכל אותו חרטה. לא, בוס. אני יודע מה ההבדל ביניהם, אל תחשבו שאתה יכול ללמד אותי מה ההבדל ביניהם, אף אחד. בבא, לא, אבל כאילו, לא, אני לא מנסה ללמד לך את ההבדל, אני מנסה כאילו, אני לא בטוח... תראה, אני קצת מפחד מהתוכמי... אני לא אשקר לך, אני לא נלהב להיכנס לגיהנום. בטח לא עם תוכנית זה, אתה רוצה לדבר עם מיד... אני לא יודע, אנחנו לא יודעים את השם של הפטרון שלך, אנחנו לא יודעים כלום. בטח להציג עליו מעט מידע. אני מעביר לאברוס את המידע שקיבלתי על הפטרון. אוקיי. אתה רוצה, אני יכול לבדוק לעשות סנדינג, אולי אני אזעס כללית את המקום. סנדינג לא עובר בפליינס. הוא עובר? סקריינג, סקריינג זה באותו ממד. כן, סקריינג זה אותו פליינג. סנדינג עובר כל מקום. כן, אבל אתה רוצה לדבר עם הפטרון שלו? היי, רצינו לדעת איפה אתה, יש לנו מתנה. אנחנו צריכים, איפה פיזית אתה נמצא? וכולם התנתקו לי. איזה יופי. אם תראו לך לפגוש אותי, אני אגיד לך בדיוק איפה הוא נמצא, כן, אוקיי, לא חיפשתי? קיירו, אז אני לא נלהב יותר מדי להיכנס לגיהנום בלי כיוון
בכל הזדמנות מאוד טובה לתקוף, אבל אם אתה יכול לכוון אותם למקום קרוב יותר, או מיקום, או כל דבר אחר שאנחנו יכולים לעשות, תעדיף. אני לא רוצה לחזור לדומה, אבל... או שיש לנו אולי דקה, כי אין לי דרך עדיין לחזור מהפליין הזה. אתה אולי יכול להניק לי סנדינג, ואז אני אשלח להם סנדינג, ואני אשאל אותו מה זה, כדי שאני לא אצטרך... לחזור לשם, כי זה יהיה קצת פדיחות אם אני אחזור לשם, אבל אם אני אשלח סנדינג... אני הראשונה שמשתמשת בטבעת של מידנייט. מאיפה היא שומעת את זה? אני קריאה בחדר. לא, אני לא, זה נכון, זה רעיון הגיוני. תשתמש בטבעת של מידנייט. עם קירות עץ, אוקיי? א', ב', מידנייט נמצאת מעבר לצד של החלון, של אותו חדר שאתם מדברים כרגע. ושיר באותה קומה. כן, חדר של שיר מול החדר של אברוס. אמרת שאתה מדבר איתו בדלת. פיין. אני ראשונה עם הטבעת של מידנייט. בכל מקרה, תראה, אני יכול לחזור לשם. זה יהיה מעט מפדח, אבל אני יכול לחזור על כבודי ולחזור לשם. אני מתרצח של הזה שם. פיין. אוקיי, אני הולך לחדר שלי. אני מתלבש עם הבגדים יותר מכובדים, כי קודם הרגשתי קצת, נראה לי פחות נחמד לדבר איתו כשהייתי עם בגדי מסע פשוטים, לובש את הבגדים הנחמדים, אף עוד פעם לשם, עוד פעם דופק בדלת. דרך אגב, שתדע, ערן, עכשיו יש ינשוף מול החדר שלי. כשאני רואה שמישהו מתקרב, אני מטיל עליה ינשוף דרגון ברף. אני חושב שאתה חושב לשים אותה שם ולהגיד, כל מי שמתקרב תנשך לו את הבורן. מי נהד פותחת את החלון כזה, דום, על הדלת, זה יעבוד יותר טוב, והיא סוגרת בעדינות את החלון. ושיר הולכת לנגר לבקר... איך נפתח את החוצה? לסולם, מהחלון לחדר, לגג. יכול למכור לך אחד, אני אראה יש פשוט בסדר. אני רוצה גם התקנה. קודם כל, מהחלון של הקינקו אתה יכול להגיע לגג. כן, אבל הקינקו לא רב אבין השאיר להיות בחדר. מידנייט לא שואלת, הוא יובר דוח ויוצאת מהחלון, אז כאילו. אבל היא רוצה את זה עם התקנה, שיהיה לה דרך להגיע לגג. אוקיי. עקרונית יש סולם בטאוור שאתה יכול לעלות משם. טוב, נו בסדר, אז אחרי תזמין את הסולם ותלך לטאוור. אני פשוט בונה כרגע את המודל. יש לי אינטימי מאוד על הבניין. טוב, אז שיר הולכת לשבת על הגג ולנסות לראות גריפונים מעופפים למעלה באוויר. מידנייט נמצאת על הטאוור ומתחילה לזרוק עליך פבלס. אני צריך... איי! איי! רגע! אאו! דרך אגב, אני שולח סנדינג לאבריל מידנייט על הגג. אני צריכה להשליט את הבעת שלך, מידנייט. מידנייט מסתכלת, עשה לך ככה. ואת רואה שאין טבעות. הדרואידית זה איפה שהוא. הדרואידית זה איפה שהוא. היא לא אצלי הטבעת. אבריל ברגע זה נכנסת לגג? עולה לגג? איפה אמרתם שנמצא הסולם לגג? יש המגדל סולם ויש את החלון של הקינקו שהוא יוצא לגג. אז אני אלך מזה של המגדל. אוקיי. את באה להרים את הדלת של הגג ויש משהו רך ולא מאוד כבד עומד על הדלת? קטנה. מידנייט קופצת על הקיר, מסתכלת על איך עושה לה ביי ונופלת והופכת לציפור באף הקטנה. אבריל, אצלך את הבת של מידנייט? כן, כן. למה צריכה? כן. אוקיי. קחי. תודה. שפשוט שורדת למטה. קיירו, אתה עסוק עכשיו? פיירבריז!
אני בדיוק באתי, אני חושב שהיא תובסת את קיירו בדיוק שהוא, אחרי שהוא התלבש והוא בא לצאת, אז אני אומר בדיוק, אני חושב אם באתי לדבר עם, לנסות להשיג לו קצת מידע, למה? כן, בהצלחה, ביי. אוקיי. קיירו, מה מרים משם הלאה? אוקיי. אפ אפ אנד אווי. בינתיים תחליט בין השרשרת לטבעת בה. איי איי, כל הזמן עם המתגנדרת זאתי. מי הלך עכשיו לקנות בגדים? היי, זה היה ספיישל אוקייז'ן. אני מאוד... שייג' מי פאדי, גדמת. הרבה מאוד עשו פה. אוקיי. אוקיי. מדד הערב, אוקיי. הערב אני מניח שהוא הולך לרדת לאכול שיר מציקה לו עם משהו. כן, שיר מבקש, אתה יכול להטיל רגע פה פמיליאר לתוך הטבעת? הנה, בית תקטורת. כן, כן, בסדר. יש לך את האינסנס? כן, כן, בית תקטורת, יש לי בציעה לך. זה. ראית אותו כאילו אף פעם לא ראית קוסם מטיל לחש כל כך וחוזר את זה. אבל אתה צודק באמת. מידנייט, תחזור לחדר האוכל. אילם, נתת לי רעיון גאוני, עושה ככה. והפמיליה מופיע שלה. זאת אומרת, אוקיי, תקשיב. איזה פמיליה? צפונים פה לכיוון ההוא בערך. אתה דבר על הגובלין. לא, יש לה גובלין, אבל יש לה גם פיין פמיליה. היא לא משתמשת בפיין פמיליה, ואז הוא לרוב בפוקט דימנשן שלו, אבל... אז תקשיב, יש לה כיוון, הוא בערך, מקום שקוראים לו ככה וככה, ויש שם הרפלים. תראי, היא כותבת מכתב ומביאה לה ינשוף. זה ינשוף, מה השם של הינשוף? doesn't matter. אני חושב שאפילו לא דיברנו באמת על זה בשום נקודה. יש לה פיין פמיליה שהטילה דרך הטבעת? כן, תיארתי לך. היא לא משתמשת בו, אבל הוא שם, ואז היא כאלה, אני הולכת להשתמש בפיין פמיליה שלי, לשלוח הודעה למקום שאני לא יודעת איפה הכתובת שלו. יואל, בגלל שזה ינשוף תקרא לו זניף, כי זה לא הזמן שלו. היא מביאה לה מכתב שהיא מנסה ליצור איתם קשר, איך קוראים לה? ואיפה היא גרה, והיא מביאה לו אבן. זאת אומרת, היא חושבת על זה רגע, ואז היא כותבת במכתב. אם אתה לא הרפל, תסביר לה ינשוף איך להגיע למקום כזה וכזה. ונותנת לה, אומרת לה ינשוף, אוקיי, לשם, שזה פחות או יותר הכיוון, אבל בערך. אוקיי. אם רק היה לחש כמו אנים על מסינג'ר. הוא לא, אני צריך לראות בו קודם. זה גם לא קצת רפק אם אני זוכר נכון. טוב, ערן תודה לי כשאני שם. יש לך מישהו שרוצה לעשות משהו? זה מה שאני עושה. אני משלח את הפמיליה שלי בתקווה שהוא יגיע לאיפשהו. ואז הופך לחתול ונכנס מתחת לשולחן כי המשחק הזה עוד לא התאייב למין לב. כי אבריל משתתת. אוקיי, מה אתה רוצה חזרה שם? כן, הבנתי שהוא דיבר עליי עכשיו. אוקיי, אז כשאני נכנס, טק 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 אני אקד לה עוד פעם לסמר, אקד לסמר עוד פעם קידה. סלח לי עוד פעם על ההפרעה, רק משהו קטן, אבל הוא די קריטי. אמרת לי באיזה מישור הוא נמצא, אבל לא בדיוק איפה הוא נמצא. המישורים, אתה יודע, המדורים של הגיהנום זה מקום טוב להתחיל בו, אבל... מכיוון שהם די אינסופיים, רצו אולי מעט לצמצם את ההיקף. אתה מספר לי.
לא, אני מניח שלא, אבל אם אתה כבר יודע, אז זה יוכל לקצר לפחות לי את הדרך. זאת הבעיה עם אברנוס, ולמען גם כל שאר המישורים התחתונים. אין באמת בדיוק. יש בערך? כן, תלוי כמה אתה מגדיר בערך, זאת אומרת בערך יכול להיות איזה... אין שום ציוני דרך שם, לנדמרקס, מין אנדרטות אנושיות, כלומר אנדרטות שעשויות משלדים אנושיים, אני לא יודע איך זה בדיוק הולך שם, כאילו, אתה יודע, זה דמשן, כל פעם... דימשן without relief. כן, אם לא היית שם אף פעם, אז אני חייבת מציעים לך לא ללכת לשם. לקח לנו יומיים למצוא אותו. ואנחנו ידענו מה אנחנו מחפשים? אני יודע את מי אני מחפש, אבל אני... אתה יודע, זה מאוד... אני לא פיזית הייתי שם, בגלל זה זה מעט מעומם, אבל... כן, ואנחנו חטפנו לו, אז סביר לך שהוא... הוא שדרג את סידורי ההבטחה שלו מאז. אני אשמח לשמוע האמת אז יותר על זה, איפה... קודם כל, אם יש לכם איזשהו רעיון מסוים לאיך למצוא אותו, זה כבר יכול לעבוד לאיזושהי נקודה טובה, אבל גם אם אתם מכירים את המבנה של המקום שהוא נמצא, ואתם יכולים לארגן לי אולי אפילו מפה של האזור, זה אולי יכול לתת לי איזשהו יתרון טקטי. אני חושב שהם ניגשים, ככה, תלוי על אחד מהבליטות מהכיסא, משהו שנראה כמו נרתיק מגילה, רק שאין שם את הנרתיק ואין שם את המגילה, אלא רק את, רק את הצד האחד שלה, תלוי על חוט. אז ככה מורידים את זה וככה מראים לך את זה. נראה כאילו, יש קצת מגילה עדיין בולט משם, אבל כל המשמעות שם כבר חרוכה לחלוטין, זה רק... ניצים של, של קלף וכזה. זה מה שעזר לנו, זה כבר לא שימושי יותר, כפי שאתה רואה. הייתי בטוח שהייתם מביאים נייר חסין לאש, אם אתם יודעים. לא, חסינות לאש זאת לא הבעיה, זה one use. אפשר אולי להשיג עוד דבר כזה מאיפה שהשגתם אותו? על זה אפשר לדבר. ויש לנו כמה דברים שאנחנו צריכים שיעשו באזור. יהיה לנו יותר לתת לך, אז נוכל לעשות את זה. קצת לקבל רצון טוב מהבחור שם למעלה, ואולי תקבל יותר מה שאתה רוצה. דברו אליי. לא יודע שנמצא לך משהו עכשיו? לא בהכרח אולי משהו עכשיו, אבל... העניין הוא שאם הוא הולך להפתיע אותנו מתישהו, אז מה שיקרה זה שאנחנו פשוט נילחם בו פעמיים. פעם ראשונה כשהוא יופיע כאן, ופעם שנייה נצטרך בכל מקרה להילחם איתו במישור שלו. השאלה היא, האם יהיה תועלת בלהילחם איתו במישור הזה, ואז פשוט לנסות לחפש איפה הוא מתגלם במישור שלו? שמע, סתנים הם סוג של רואי חשבון מהגיהנום. זה נראה לי תיאור מאוד טוב. לא כל הרואי חשבון הם מהגיהנום. אלה כן. הם מאוד מקפידים על העסקאות שלהם, והם מאוד מקפידים על זה שזה יהיה רווחי בשבילם. אז לפי דעתי, סיכוי טוב שיבוא לחפש לך מתישהו, כנראה שהוא קצת יחלים ועכשיו על מה הוא עשה. ונראה לי שכל מה שצריך לעשות, זה להראות לו שאתה לא שווה את זה יותר. זה בדיוק אבל העניין. אני רוצה להרוג אותו. אני צריך להרוג אותו, ולמעשה אני גם מעוניין להגיע לאיפה שהוא היה בשביל לשחרר חלק מהדברים שם שנמצאים ברשותו. אתה יודע בן כמה הוא? אני לא חושב שהחלפנו גילאים. גם אני לא יודע, גם אני לא יודע. אני לא חושב שמישהו יודע, אולי חוץ מאסמודאוס, אני די בטוחים שהוא שם עוד מלפני הנפילה, מלפני המשפט, וכנראה מלפני שהמלחמת אדם התחילה, אז לא הייתי בונה על... סליחה, אתה אולי אפילו עם החברים שלך שבאמת תוכלו להרוג אותו.
אתה חושב... אוקיי, ואם בכל זאת כן, זה לא חייב גם להיות עכשיו, אנחנו יכולים לנסות אולי יותר מאוחר כשיהיו לנו קצת יותר כלים, אבל אני כן אשמח לשמוע את העצה שלכם במידה וכן, מה אתם חושבים יכול להיות מועיל, האם אתם מודעים לזה, האם יש לו איזושהי חולשה מסוימת, לנזק מסוג מסוים, אולי איזשהו... אמרתי לך מה שאנחנו יודעים. הבנתי, אוקיי. בסדר, fair enough. אבל את המיקום אתם... כן, בנוגע גם פה אמרתם ש... מתישהו כשאני אגיע אולי יותר מאוחר אם יהיו לכם עוד כמה משימות שם באזור? בסדר, בסדר גמור, אז אני אנסה לחזור אליכם אולי קצת יותר מאוחר. ברוך הבא. אוקיי, אני שוב מודה לכם על הזמנכם. המשך ערב זה... נעים. דברים לך ש... אנחנו נודה לך בסוף, תהיה בסדר. אני בטוח. אני חוזר בחזר על הפעם שלנו. אוקיי. טוב, מידה את הבת שלך, איפה מידה? מסתכלת מתחת לשולחן, למברשות, איפה מידה? מילה היא מתחת לשולחן בצורת חתול. לשולחן המרכזי? רגע, זה כבר החתול. מי די כתוב חתול אחר? אוקיי, אז לא צריך את הטבע, סבבה. מי די, תחזיק את הטבעת, הטבעת בתחילת. שם, שם, כזה, אבי מרבור עשה שם, זה כזה... שתראי את מילה שאתה מביא לה, זה לא דחוף. הוא כזה נקרא כזה, סיים לאכול קם, אני הולך ללמוד בחדר. תפסיקו להציק לי. להביא לך שם אוכל בלילה? לא, לא, אני בסדר, תודה. הכל בסדר. הולך ללמוד, סוגר את הדלת. ארקינלוק. חלון, חלון גם על החלון. גם אנחנו. באותו ערב יש שריפה בבניין. בגלל זה אבוס תמיד מחזיק מיסטיסטם. אז מי לוקח ושאיר את הצבא של מידנייט שיש עליה עדיין פייר שילד? וזהו. את לא סמכת? לא. אז למה לקחת? כדי להשתמש בה. סיימת. אז תחזירי. תודה. מחזירה את זה. טוב, כאילו חוזר לפונדק, אני מניח שאני רואה אתכם שם. טוב. אני מניח שכדאי לפעמים עבור עושים בדיוק באוכל. כאילו סיים את הקשר שלו ואל תראו אותו כזה אוכל כזה. טוב, אז אני מניח שאנחנו מחר נמשיך עם המבוך. בבוקר. אני חושב שזה התוכניות, כן. מעולה. מבין שאני לא מצאת את המיקום של הבוס. לא, לא בדיוק. וזה גם משהו שכנראה צריך לעשות עוד כמה סייד קווסטים בצד, אתם יודעים איך זה. רגע. כל המשימות האלה. אני עוד עובד על היכולת להחזיר אותם. רגע. אנחנו צריכים ל-DLC בשביל זה. אנחנו מאוד לא אומרות אבל שלפעמים סטנים הולכים לעסוק בעריכת דין באוטוקרוניה. שיר, לכי תראי אם אני נמצא בעלי השגה. אני רוצה להזמין אותו לפגישה עסקית ופשוט להגיע לשם ולתקוף. גאוני, אוקיי, בואו נתכנן את זה. אנחנו נגיד לו, הוא לא, על בטוח לא יחשוד בשום דבר, אנחנו נגיד לו, היי, אנחנו רוצים לסכם את תנאי הפרישה ואת הפיצויים. בואו נפגש כולנו במסעדת, תדקור אותי בגב. אני צריך עורך דין ממש טוב שיודע איך לחסות על כמה רציחות שקרו. ואני יכול לשלם, וזהו. כאשר הנרצחת האחרונה היה לה שם מאוד מאוד כואב. אף אחד לא יודע מה גרם לזה.
אבל מצד שני, רוב שזה עשה טוב לעולם, אף אחד לא חיפש מי היה רוצה. חיירו, לספר שקרים בנושאים כאלה יכול להיות מאוד מסוכן. אף אחד לא תספר שקר למישהו שהוא יותר חזק ממך. מין היית הופכת לעצמה, נמדת, מטפסת על השולחן וכזה מסתכלת על שיר במבט This is useless, עוד פעולה לכיוון קיירו וכזה. א', אפשר להבטיח לו את נשמתך בתמורת למשאלה, שזה בערך העסקות שהם רוצים לעשות כזה, אבל אנחנו לא באמת ניתן אותך. את יודעת, מידנייט זה מנהג מאוד ידוע להקרב חתולים לסתנים, ועכשיו שאני חושב על זה, כן, כי את יודעת, כי לחתולים יש 9 נשמות, אז כשאתה מקריב חתול אחד, זה כאילו אתה הקרבת 9 בני אדם, ובגלל שאת גם חתול וגם בן אדם, אני מניח שזה יחשב כמו 10. לא, כי אני לא זה ולא זה, אז... בדיוק, זה יהיה עוד יותר מיוחד. אני בטוח שסטנים שירו אותך ירצו את הנשמה שלך, בגלל שזה דבר מיוחד. משהו בידע שלך בדימינולוגיה לוקה בחסר, אני חושבת. מידנייט, למי היה כאן עסקה עם דבלים? לי או לך? למה אתה חושב? יש לך טייס, משהו חסר בלימודי הדימינולוגיה שלך. תחזור לספרים. בכל מקרה... אבל קיירו, למידנייט יש באמת רעיון טוב. אם נציע לו את העסקה פשוט לתקוף אותו במקום לבצע אותו, זה יכול לפעול. אם נקבע להתפתח... כן, כן, אנחנו נתקוף אותו. אני לא סומך... קיירו, אברוס נסתכל. לא, אני לא סומך על מידנייט. שיר, ולא תקריב אותנו. שיר, אני מבין שאת... פלשבקים למין את המנת השולחן. יכולת המנטלית שלך, אבל הרוב, צר לי לבשר, הם קצת יכולים להיות מעט, ואני אומר את זה באמת עם אהבה, אבל חלק מהם קצת יותר מתוחכמים מזה. אתה לא אומר את זה עם אהבה. אני חושב. מידנייט, תשתקי כבר. קיירו זה בסדר. המקום היחיד שעדי מומחית בו זה בזירה. בדיוק. אוקיי, אז... אבל... מידנייט נראית כאילו קראה הרבה על הנושא. מידנייט מדברת בביטחון על כל הנושאים, כי למרות שהיא לא יודעת דבר וחצי דבר, לפחות חצי מהם, סתם ככה, אין שום דבר שמגבה את מה שהיא אומרת. היא פשוט... חושבת שהיא יודעת הכל. אתה רוצה ללכת לחפש את מגדוק? בפייליאר שלו? ומה זה יעזור? מה זאת אומרת? הוא לא חכם? או, אולי הוא ירצה את הפמיליאר שלו בחזרה, צודקת. כמה מגדוק חכם? אני מניח... על אברוס עוד פעם מסתכל מהספר. אתה הולך למצוא את הבחור שרוצח קוסמים. הוא בערך חכם כמו אברוס. תיקו לשים מטרה על הגב שלי, אני לא נכנס למקומות האלה. אברוס, אנחנו יש לנו ניסיון עם... האמת שאני חושב על זה, אנחנו רוצחים קוסמים בעצמנו. קיירו. עצמנו. מגדוק הוא חכם בערך כמו אברוס, וחזק כמו אבריל. כן, כן, נראה לי בסדר על המשפט הזה. היא מתחילה לרוץ על השולחן. אברוס מרים את הצלחת, הולך לפאב ויושב וממשיך לאכול. איך הוא תהיה חזק כמו אברוס? זה ממש חזק. The joke flies over her head. טוב, אוקיי, אני מבין ש... זה השיא של החוכמה שאנחנו נשיג מהרוחה הזאת. אמרתי לך, אני לא מוכן לעסקה שבה אני מקרב את מידנייט למקום שהיא יכולה להתפתות. זה הכל. אני מסכים איתך, אברוס, ובגלל זה אני חושב שאם ומתי שנעשה את זה, אולי נקרא לסקרול, ש... יכול להיות שקצת הטירוף שלו יכול לעזור לנו במקום כזה. לא, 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 סקרול יהרוג את זה. אני ישבתי איתו מספיק זמן במקדש. סקרול אין לו שום דבר מול השד שלך. אבל יש שם נשמות שאפשר לשחרר. לא, לא אכפת לו מנשמות. לא, לסקרול יש רק מה להשיג מהשד. הוא רק undead. קיירו, לסקרול יש רק מה להשיג מהשד. ישבתי איתו במקדש ימים. אתה לא רוצה אותו. זה נורא יותר ממידנייט.
פיין, אנחנו נמצא... פיין, אז או שאנחנו נדאג קודם כל להרביע את מידנייט איכשהו ואז נעשה את זה, או ש... מה האינטרס שצריך להיות של הקבוצה? או שאבריל תבקש, כי אבריל לא מוכנה להקריב אף אחד, ומלכה אז יש לה גם מעמד ש... לא, בגלל שאבריל לא מוכנה להקריב אף אחד, כנראה היא גם לא תהיה פה מלכה, היא תהיה נסיכת סמוטוטים כלשהי. Them fighting wolves. Okay, הבנתי, הבנתי איך זה עובד. ואברוס מטיל וול אוף פורס מסביב לעצמו. אני לא הולך להסתבך בדבר הזה. אני אהיה מוגן. אבל מידנייט, אברוס מספיק חזקה כדי להרביץ לכל מי שאומר שהיא לא המלכה. גם זה לא באמת נכון. אברוס מוציאה את המגן שלה שנמצא לידה. מתקרבת מאחור למידנייט. אני מטיל אול פרסן על שניכם. בבקשה. אני לא אכפת כבר. אני זרקתי אול פרסן על שניכם. מידנייט זה יהיה לייז. מה להתין? זרקו לי וויזדם. אחרת את מי לעשות את זה? אלה, את זוכרת שאמרתי לך לקחת את תפקיד רזיליאנט וויזדם? את זוכרת שאמרתי לך? כן, אלה, בבקשה גלגלי וויזדם. רגע. You chose the wrong spell for this situation. מינט מסתובבת, עושה ככה. ואז לוקחת רוטב כלשהו ועושה לאבריל שפם. היא לא עושה את זה כי אני לא אתן לה. אני פשוט מתקרב, אני נעמד בין שניכם, אני אומר, אבריל, אני יודע שמידנייט יכולה להיות חתול מאוד מעצבן, אבל אנחנו לא... עם כמה שחברי קבוצה יכולים לעצבן אותנו, אני אומר ואני מסתכל רגע לשיר ואז עוד פעם אלייך. אנחנו לא תוקפים אותם, אנחנו לוקחים את הכעס הזה, אני אומר לאבריל הקפואה במקום, ומנצלים אותו כדי לתקוף את האויבים, ומדמיינים שהם החברים שלנו. מבינה? אתה רואה, אתה פשוט כזה. אתה שומע את האברוס, שחרר את מידנייט בבקשה, את אבריל בבקשה. ברקע יש גובלים אחד שכזה עושה, Oh look, character growth! אוקיי, ואני אומר את זה, ואני משחרר אותה. ואז פשוט אף כי כבר עם הצנופה, ונופך. אבריל, אל תאמיני לו, הוא שלח את אוקיץ לחתוך לי את השיער פעם אחת. תהיי בשקט כבר, זה לא נקרא לתקוף אותך, זה בסך הכל נקרא אולי קצת להציג. מידי מסתכל, יושבת בישיבה מזרחית על השולחן, מסתכל. שיר, אם הייתי רוצה לתקוף אותך, עוקץ היה כבר עוקץ אותך, אבל... וזה בסדר, אתה רוצה לפגוע בתדמית שלי ואיך שאני נראית. הגוף יכול להתרפות. שיר, אני לא יודע איך להגיד לך את זה בצורה אחרת. אין לך תדמית. אוקיי. אני מצטער. תזכיר לי, מי פה יתום שהלך לשדים ומי יתומה שמנצחת בזירת גלדיאטורים? אבריל! לא, אבריל היא מלכה סלש נסיכה, תלוי את משואלים. היא משפחה מלאה, יש לה מלא משפחה. תזכיר לי, מי... היחידה פה. תזכיר לי, מי אישה משוגעת שמראה לכולם את הלשון שלה ומדברת כל כך הרבה שטויות שאף אחד לא יכול כבר להקשיב לה? אני רק אומרת ככה, אוקיי? היא מסתכלת על כולם. אני שמחה שהוצאנו את כל האנרגיות השליליות והקונדסיות שלנו פה ולא במבוך. וקניתי לך מתנה בשביל שלא תפסידי עוד פעם לחתול. אני לא הולך לעזור לך עוד פעם, אני הולך לתקוף אותך, את מבינה את זה מידנייט. מידנייט, תמשיכי להתגרות באבריל, ובסוף את תשני מחוץ לכיפה. די, יש גבול. אוף. מתיישבת כזה באוף? ואז היא... תודה. יש עוד משהו אחד שיכול לעזור לך, אבריל. אני אומר, ואני מעביר לך ספרי למים לחתולים, אם ממשיך להציק לך, תשתמשי בזה. כן, עשה את זה. מי? מי?
מסתכלת עליך כמו עמדה. The betrayal. מה שאת לא יודעת זה שיש בזה holy water. הוא השקיע. מידנייט, את יודעת. זה רק בשביל קצת לאזן אותך. כולנו צריכים מישהו שיאזן אותנו. אני מאזן את שיר, והיא צריכה לאזן אותך. ואברוס הוא היותר מוזן כאן, זה בסדר. בכל מקרה... אוקיי, אתם צריכים להפסיק לדבר. בכל מקרה, בואו נמשיך לאכול בדממה. Thank you. קיירו אומר והוא חוזר לאכול. אברוס כבר סיים את הרקב, נותן את הקיר בהצלחה. אבריל, תרצחי אותה בבקשה בחוץ, לא בתוך הבית. אין לי קסמים לבזבז יותר היום. תודה. על דקות. כן. תודה רבה. מעריך את זה מראש. אני אשתדל. מעולה. אחרי זה קארו בסוף ארוחה פורש לחדר שלו ואני יודע ממשיך לעיין בספרים שלו עד שקורא לך לישון. אוקיי, נגמר היום? כן. יפ. רגע, אני חייב לשים את זה שנייה. אוקיי, מה הסיכויים שאני מגלגל שאני לא מגלגל אחד? לא גלגלתי אחד, גלגלתי שתיים. מה זה היה? בשביל לא לישון? כן. זה עדיין עובר, נכון? מה זאת אומרת? מה היה ה-DC? 10. אוקיי. לילה ראשון, כאילו. יש את הפעם האחרונה, זה יהיה לילה ראשון שוב. כן, אז אתם מקיימים בוקר, אני מניח הולכים ישר חזרה למבוך? אני עוצר דרך הנגב, כי בזבז זה מספיק זמן. כן, כשאתה מגיע אליו אז אתה רואה שהוא... מתי אתה מגיע אליו? מתי מיד את בא לבקר? 9 בבוקר, ככה שאנחנו הולכים לרדת את המבוך. אוקיי, אז את מוצאת אותו יושב בסדנה שלו עם כוס קפה ומה שנראה כמו נייר עצום וככה איך שהוא מנסה להחזיק ישר בשעות קפה תוך כדי מסיר את הראש שלו וככה ברגע שאת נכנסת הוא מזיז רגע הצידה. או היי! היי! הוא מצביע על הפינה של הסדנה שם המבנה עומד כבר די קיים ממש זה עומד בערך סיימתי את רוב העבודה הראשונית, צריך עוד קצת ללטש, לקה, לנקות, תהיה מוכן מחר. אנחנו יורדים לאנדר מאונטן? נחזור מחר עוד רגע. אל תמותו? אני מקווה שלא. אני לא אמות. כנראה הברברית גם לא. יש לנו איזה קוקו איתה אחת, כנראה היא כן, אבל שיהיה. אוקיי. כן, יורדים לקומה 11. אירן? כן. כשאנחנו באים לרדת עם הפורטל, אני לוחץ עליו כמה פעמים, אני מאפיל אותו כאילו כמה פעמים, עד שאני משיג את הסמל של הגובלין. לא. מה לא? לא. אתה, שחר, הפורטל אומר לך בקול ששמענו לפני לא. מה זה הדבר הזה? קומפיוטר זה איזה... אתם יורדים למטה, רואים אתכם ככה נכנסים לשלום לגובלין, יוצאים החוצה, הולכים במרד ביציאה מהצמטה ועולים על איזשהו דרי ליוני פורטל ובמין הרצת שמש מהירה רואים ככה את הצטלים מתקצרים כאילו השמש עשה כמה שעות במעלה היום ואז מגיע איזשהו בן אדם, נראה יחסית חסון, לבוש בגדים פשוטים, דופק על הדלת של האחוזה, ו...
אחרי כמה דקה, איזה דקה ארוכה, ככה מסתכל מסביב לראות אם בכלל במקום הנכון, הדלת נפתחת, רואים שם גובלין, הוא מסתכל עליו, מה אתה רוצה? והבן אדם אומר לו, היה איזשהו כתב בשמיים להגיע לפה ל... מה? גם סקרול מטייל במקטע שם. כן, אבל הוא למעלה. אז היה איזה מישהו, משהו, כתב בשמיים, משהו על הרפה למי שמכיר, לבוא לפה, קצת קצת קשה למצוא את המקום הזה, אז הגובל איתך מסתכל עליו, לא יודע מה אתה רוצה, סגר את הדלת. מידלי שכחה להתקן את הגובל שלה. כאילו, בחיית, נו. עשו עם זה משהו בפעם הבאה. מעולה. אז אנחנו עכשיו באונדר מרטן. כן. אפשר להגיד שאנחנו מוצאים את הפורטל ופותחים אותו? העברתי אתכם, לא? בוא נראה. אוקיי. אז כבר אין את כל הדברים עם הסיג'לס? סבבה. נראה לי שהצי זה עדיין שחור. לא, את צריכה לרדת למטה קצת במינה. יכול להיות שלא שמתי את הדמות שלה? אין שחור. תנו לי רגע. איפה שרתי? את אבריל. איפה צל, לא אבריל. כן, זה צל, זה לא אבריל. אבריל, לא סכמנו שאבריל זה צל. לא. ולמעשה צ'יינג'לינג? לא. אבריל, מה? אתם שונים לחלוטין. מה דעתך על המתנה שהשארתי לך? אוי, לא, לא שוב. טוב, בסדר, זה יפה. אני אסלח לך. רוטה כזה מסתכלת בחיוך בצד שלא תרישי מחייכת על הגרזן היפה והחדשה. לא, לא, זה משקולת. אז משקולת, אה. משקולת לה... אז מסתכלת על זה כזה נחמד. טוב, אין לנו זמן לבזבז, בואו נתקדם. אוקיי, אנחנו צריכים לחקור את המערה. קדימה, בואו ננה. לא... אוקיי, סדר יום. טיפלנו במפלצת, יש קרב בין הדראו לעצמם, או הדראו שנלחמים עם ה... איך שקוראים לה... ליזרד פולק מערות האלה. אני מזכיר לכם שפעם קודמת, אני חושב זה היה כאן, שהם לא נתנו לרדת למטה, נכון או שזה לא היה כאן? השאלה היא, האם אנחנו מתעניינים במשהו ממה שקורה במערה הזאת עכשיו, או אנחנו... אמרנו שיש לנו עוד קצת לחקור ולהסתכל על המפה, אם אני לא טועה, אבל חוץ מזה, לא. רגע, אנחנו רוצים להסתכל על הבטלפילד למעלה? זה מה שאני שואל, האם זה מעניין אותנו ללכת לבטלפילד? מול של הדראו מול הלטאות, או בטלפילד של הדראו מול הדראו אחרת? אני לא חושב ש... יש שם דברים קצויים, נכון? אולי שווה לבדוק בשביל כמה חצים מורלים. יש חצים מורלים? אני לא חושב שבשביל כמה חצים מורלים זה יהיה שווה... אפשר כזה עושה דבר כמה חצים מורלים שווים, זה מלא כסף. עזוב כסף, זה ממש יעיל. כאילו, שיר עושה כזה למידנק שקט, וכזה תופחת על השפת חצים על הרגל שלה, כי היא עוברת חצים מורדים. היי דראו, מה קורה? אנחנו רק עוברים. שוב שלום. כן, שמענו עליכם. או, אני רואה שהמוניטין שלנו הולך לפנינו. או אחרינו. פגשנו אותם. או מצדדנו. וואו, יש עדכונים מעניינים שקרו? מה? איזה עדכונים? משהו מיוחד קרה בקומה ביומיים האחרונים. לא, כל אותו הדבר. לא יודע, אולי תקפו אתכם, אולי החבר'ה מלמטה השתגעו, אני לא יודע, אני שואל. לא. האם ניצחתם אותם? עוד לא. אתם רוצים לעזור עם זה? לא. למה שלעזור לכם? כמה אתם עולים? רגע, אתם הולכים לומר לנו תודה ולפרסם את שמנו שאנחנו חיסלנו את המפלצת כאן שתקפה אתכם? אנחנו לא הולכים לעשות את זה בשביל... אנחנו לא הולכים לעשות את זה בשביל תודה, שיר. לא תודה, תהילה. תהיה להם את הגולגולת. לא, אתם... ממתי תהילה מעניינת אותה, חבר'ה? יש לך הולכה דמיונית להקים, לא? תהילה דמיונית, אני צריכה להתחיל להתפרסם בשביל שאנשים ידעו שאני קיימת וילכו אחריי, זה יעזור. תוציא פליירים, הרבה יותר יעיל. שלטי במדיה, את לא צריכה לעשות יותר מזה כלום. אפילו אם את קלטת מספיק במדיה, גם אם את עושה שטויות, את לא צריכה לעשות יותר כלום. אבריל, אני אגיד לך משהו, ותחשבי אולי שהוא קצת קיצוני. אבל מידנייט כן צודקת בעניין מסוים.
אם את רוצה שיכירו בך, את צריכה שיהיה את הכוח שיכירו בך. זה שתעשה כמה דברים נחמדים פה ושם, אנשים יגידו, היי, איזה יופי, היא עשתה את זה, אבל הם לא יתנו לך איזשהו כבוד או איזשהו משהו איזה, את צריכה, אם את רוצה משהו, את צריכה לקחת אותו. איזה מוניטין שנבנה, אתה יודע, הם התחילו לשמוע את השם שלי פה ושם, ואז אני אבוא ואני אגיד, אני אבריל שעליה שמעתם, ואני צריך לגייס חיילים, ואז הם יגידו, אה, הם קבוצות. איירוד, זה הכל סיפור של קרדיט. את צודקת, אולי תקימי להקה ביחד עם שיר, ואז הם גם יתחילו לשמוע את הלהיטים הגדולים שלכם, ואז בכלל את תישארי בתודעה שלהם. קיירו, אתה דביל. Anyhow, גם זה בכלל יקטוף, תיכן. תזהירו שאני אלגן שוב בטובה שלי. א', קרו את דביל, ב', הוא צודק במשהו אחד, אם את רוצה משהו צריכה לקחת אותו, לא לחכות שיתנו לך. אני אפתח של עצמי, yeah, go ahead, peace of the barbarian. לא עברה יומיים ממש קשים בבית סגור עם חתונה שמקטיקה לה בכל היום באופן... ועד שהיא מנסה להרפיס, אני לא מצליחה גם את זה. מידנה, תפסיק לחשוב שאת כל זאת חכמה, אוקיי? את לא יכולה לקרוא לאף אחד דביל עם כל השטויות שאת מדברת. אוקיי, שחר, דבר ראשון. תראה, אתה דביל! קיירו, די, אבריל, בואי, תשאי כזה מגישה לתייד כזה גבוה, אתה אופי טיפה יותר גבוה אם אתה תראה כדי שזה יתאים לגבעים? ובואי נלך להשיג לנו תהילה ביחד. לא, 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 אנחנו לא הולכים להשיג תהילה, זה לא המטרה שלנו כאן. אתם יכולים לסדר בלעדינו? מידי ממש צוחקת עליך הרגע. אני די בטוח שאנחנו יכולים להסתדר ואולי אפילו יותר טוב. בטוח, אוקיי, יאללה שיר, בואי נלך. לא, רגע, קיירו, די לנתק את חברי הקבוצה שלנו, בבקשה. הם רוצות תהילה. אנחנו נשיג תהילה, קיירו, אנחנו האלה שחוכרים את המבוך. אנחנו חוד החנית. זה תוצר של... אם יש מישהו מפורסם, זה אנחנו. זה תוצר לוואי. מה תוצר לוואי, מינה? תוצר לוואי. אני אקח לך קרובה לסג'סטשן. זה... תהילה במה שאנחנו עושים, זה תוצר לוואי של מה שנעשה. לא משנה איך נעשה את זה, יהיה לנו תהילה. נכון. אוקיי, בוא נחקור את הצפון. הכל יהיה בסדר. מינייט ושיר. ואבריל. כולכם חברות מוערכות בקרב הזה, אנחנו צריכים אתכם, זה חשוב. אני אומר, אני מבין שאתה מתוסכל, עדיין חברות מוערכות בקבוצה. פיין, אבל בואו נעשה זה בדרך דמוקרטית, או שאתם גם לא מאמינות בשיטה הדמוקרטית. דמוקרטיה פועלת ואימא דמוקרטיה. איזה דמוקרטיה? אני מלכה. את לא המלכה שלנו, אבריל, את מלכה של אנשים דמיוניים שעדיין לא קיימים. היא לא מלכה נקודה. גם על הנתינים הדמיוניים שלה, היא עוד לא הכריזה מלכות. אתם לא יכולים להגיד שזה דמיוני כי אתם מצאתם עדויות. אבל אין לה ממלכה, היא לא מלכה. אני מלכה? ובטח שלא שלנו, אנחנו בכלל לא שייכים לאזור הזה. דבר ראשון, קיירו, דבר ראשון, שיט, מסתכלת על אבון, על אבריל כזה. מלכה שלך, היא מלכה של גמדים. את מלכה לפי טריטוריה או לפי גזע? גם וגם, שתיים. מתחילה למלמל משהו ונראה ממש לא מבסוט מכל השתלשלות העניינים. אבריל, אני חושבת שמידני דבר ראשון היא יועצת נפלאה, דבר שני לדעתי קיירו דמוקרטיה לא פועלת, דבר שלישי מידנייט, מה זה דמוקרטיה בדיוק? זה גרסה חלקית ולא טובה של מוצר, או במקרה שלנו, שלטון מלא. דמוקרטיה זה לא טוב. דמו? וקרטיה, קרטיה של טון דמוקרטיה. אוקיי, אוקיי, עצרי, אני לא עכשיו אשמע את כל הבלבולי מוח האלה. שיר, הכוונה היא שעושים דברים בהצבעה, ולא שכל אחד עושה מה שבא לו כי ככה בא. מבינה? זאת אומרת שאם אתם עכשיו רוצות לקפץ לכן, לדלג לכן לאיזשהו משהו ולעשות שטויות, זה מן הראוי שחברי הקבוצה יסכימו לזה. מה? הצבעה? מתי זה עבד? קיירו, אני רוצה
ללכת לשירותים אני אעלה הצבעה. כן, שיר, זה בדיוק הכוונה. כן? אוקיי, אז אם שיר ומסתכלת על אבריל במין מבט רוטן כזה, רוצות תהילה, מי בעד ללכת לעשות תהילה? כמו שאלון אמר, אוקיי, חכו רגע, כמו שאלון אמר, אנחנו, יהיה לנו תהילה בכל מקרה, לא משנה מה אנחנו... זה אלון הזה שאתה מדבר עליו. הוא בן אדם שפעם הכרתי, והוא הסביר לי כמה... זה לא כן, זה כן, סוג של עץ. בכל מקרה, גם הוא וגם אברוס אמרו איזשהו משהו שהוא נכון, אם תחשבו עליו. מה שאנחנו לא נעשה כאן, אנחנו משאירים את החותם שלנו. אנחנו לא צריכים להתערב באיזה מלחמה מטופשת של... גזע אחד או שני שלא קשור אלינו כדי לזכות בתהילה. אתם צריכו... אבריל, את רוצה להיות מלכה שנסחפת אחרי הזרם או שאת רוצה לחצוב את הדרך שלך בהר כמו שגמדים חוצבים את הדרך שלהם בסלע? אוף, זה טיעון טוב. אתה רוצה שנחצוב אותך בתוך הסלע? בוא נתחילה. אכן טיעון מנצח, את היא מלכה מעוררת השראה, אני בטוח. אני מצאתי כישלון לא כדי מה שקיירו אמר. אברוס יושב על הרצפה, ובפעם הראשונה אתם רואים אותו מתפלל. שיר כל הדברים שלך. שנייה, מידניק מסתכלת על אברוס, הופכת לחתול, מתיישבת עליו ועושה כאילו מנסה להרגיע אותו. שנייה. אז קיירו, אם אתה אומר שגם ככה נעשה פה תהילה, מה הבעיה שלך כפי שאנחנו רוצים את תהילה? זה אומר שצריך לפעול כרגיל. כן, כרגיל לא אומר להתערב במלחמות שלא קשורות אלינו, כרגיל לא אומר לעשות את המטרות שלנו, או של אחרים. בטח, זו הייתה בדיחה להשתתף במלחמה שלהם. אל תרגיש פגוע, אתם גזע שבי מישור אחר פשוט. אתם המטיריאל פליין, אני לא רוצה להתערב פה בשטויות שלכם, אלא אם כן זימנו אותי למשהו. מינה מסתכלת עליך וכזה. היא פונה לדראוט שאומרת את זה. שהיא אומרת להם, אני לא רוצה שום דבר עם המלחמה שלהם. אני מניח שדיון הזה מתנהל מספיק רחוק מהם. The Prime Directorate לא עובד על שיר. כאילו, כל הכבוד. אני יודע שאי אפשר באמת לסבל. אני לא חושב שהPrime Directorate עובד בכלל בפלייס שלנו. אוקיי, אז אבריל, עכשיו אחרי שאולי נרגעת קצת, אני מקווה שנרגעת קצת, האם יש לך טיעון הגיוני, לוגי, והגיוני, מה את רוצה לעשות ולמה את רוצה לעשות את זה, מאשר סתם שבא לך להרביץ לאנשים ולהוציא עליהם אנרגיות? אפשר ללכת לעשות תהילה שם, אפשר ללכת לעשות תהילה שם, תבחר איפה שאתה רוצה, ונלך. נשמע טוב. אוקיי, בוא אז נלך צפונה ונחקור קצת יותר מה קורה שם. יאללה, תהילה צפונה. יאללה, תהילה צפונה. תצדו את זה. אני עקרונית חושב שעשינו. אוקיי. בוא נלך צפונה, אבל... כן. תהיה חמודה ותודי לי בבקשה אם יש משהו בלתי נראה באזור, בסדר? אתה מקבל רגשי חמימות חזרה כשהיא מתחככת לך בצוואר. מינה, היא תומר לך. מה? גם רעל. לא שמעתי אותך. גם רעל היא יכולה לבדוק. כן, רעל, אני מניח את זה יותר אם אנחנו... גם? למה הוא הפסיק לעבוד פתאום? גם רעל! ערן, כמו תמיד, מלודי על הכתף של שיר בתור... לא, יש לה פויזן דטקסט. בתור סונאר. יכולה לזהות דראו מוכבים.
אוקיי, מעולה, בכל מקרה, כן. מה שהחתולה השנייה אמרה, גם רעל וכאלה, אנחנו מרגישה באוויר. זה לא שהיא יכולה פשוט to sniff out draw, אלא אם יביאו לה חומר כלשהו, היא יכולה בריח או מגע לבדוק אם הוא רעיל. כן. אבל יש לה keen smell. יש לה advantage על wisdom. כן, זה אומר שהיא כמעט ולא תיכל למצוא עם זה משהו רעיל. כן, ויש לה בכל מקרה הבחנה חדה לראות האם אנשים הם צפונה? או מתחבאים בסטלף או שהם בלתי נראים. כן, צהילה צפונה כמובן. ירן, אנחנו סומכים עליך שאתה מביא את אב הרוס אחרינו, כן? אוקיי. מי שמפגר מאחור נשאר מאחור. יש שלום אברוס. זה לא יפה להגיד מפגר. אתה צודק. אלא אם כן זה עמותה שמתעסקת בדברים שהם. שזה המתגול. גם תזוזתית. מי שמאותגר תזוזתית מאחור אחורית. מידנאיט, אחרי מה שעשית לדלת פה, אפשר עדיין לפתוח אותה? כן, אתם מגיעים לשם, זה לא, זה איפה שהיה אמור להיות קיר חלק כביכול, יש מה שנראה כמו דלת חצי שבורה, חצי עקומה, איכשהו תחובה לחלל של המערה. וכאילו מישהו ניסה להכניס את זה למקום הלא נכון. טוב, שיר מוציאה את הקרובר, מכניסה לך. זה כמו מישהו, בכאילו, שבר את הדלת, עיקם אותה, ואז ניסה להחזיר אותה למקום. מה? הטרול ששרפנו. אני בודק מה מצב הטרול. בהרם התברים. הוא לא התחדש? לא. הוא שרפנו. קול, יפה. אוקיי, שיר מניחת הקרובר שלה בתוך הקיר המרוסק, אומרת אבריל, בבקשה. אוקיי, רגע, איפה את? פה הדלת? בערך, כן. סבבה, מושכת. קרנק! יש שם קרובר. תקעה את זה בין סדקים שיר. כן, אני מתאר לעצמי שזה פשוט תקעה את זה שם ונשאיר את זה לעברי ואין כזה מיש, כבדלת קרנק נפתח. אתם באים? כן, אני לא רואה את הדלת. הדלת פתוחה טיפה שמאלה ותראו את הדלת. מי שיודע לאן אלון נעלם והאם הוא יחזור? אלון אמר ששנייה קוראים לו והוא יחזור עוד מעט. פספסת את מה שהוא אמר, או שמשהו על אוכל, משהו כזה, לא בטוח במאה אחוז. אוקיי, האם אתם רוצים להיכנס להרוג את הכל ולהמשיך הלאה, או אתם רוצים להיות נחמדים ולא להרוג שום דבר? אפשר לעבור לידם? להרוג, לא להרוג. שאני אזכיר לכם מדנית ראתה שם? היא ראתה שהדראו נלחמים נגד ה... יצורים האלה, אנשי צפרדי הסוג של, או משהו כזה, או מה שבא היו? רוגלודיטים, לא אנשי צפרדי, אנשי לטה. או, טועלת הצפרדי ה... שיהיה. עכשיו, אני לא רוצה שנלחם בהם, יש להם שם משפחות. אז איך אנחנו יכולים לעבור בצורה פשוטה? אנחנו צריכים לפנות אליהם בצורה דיפלומטית. אוקיי, מי שיודע לקשר איתם. מישהו יודע להטיל לך שיכול לתקשר עם יצורים אחרים טלפתית? הם לא, הם כרגע, תקשיבו, היה עכשיו קרב, אז רוב הסיכויים, אני מעריך שהדראו היו מנצחים אותם בקלות, ורוב הסיכויים ש... או שהדראו שם כרגע שודדים את הכל, או שזה מקום נטוש והרוס. אבל מידנאיט ראתה נורמן לנדס לפני יומיים שם, אז אם יש נורמן לנדס, הקרב יימשך עוד מלא זמן. מה? למה? כי זה אומר שהם תקועים. למה שהם יתקעו שם? ואף אחד לא מתקרב, כי יש אזור שבו כל מי שנכנס אליו מת, כי יש שם מלא גופות מתות, מלאות חצים. טוב, בסדר. זה טרנד שבור. טוב, קיצר, מי רוצה לדבר? מי ידבר איתם? אני בסדר לדבר איתם. מידנאיט, את, יש לך לחשיבו משהו לדבר איתם? יש לי טנקס מוכן. אז אני בכיף לדבר איתם. אני גם יכולה לעמוד אם הם ינסו לתקוף אותי ולדבר איתם עד שהם יבינו שאני רק מדבר ולא דוקף אותם חזרה. אם את בסדר אמרת? שהם ינסו לתקוף אותי בזמן שאני מדבר.
אני גם בסדר עם זה. כל עוד אתם לא... לא צריך הערה או קצנית על כל דבר. ביי. רק תנסה לא לשקוף אותם, בסדר? אוקיי? אני ממש אשתדל. זה לא תורם לדיון. זה לא תורם לדיון, זה סתם זה. אוקיי, אוקיי, בסדר, בסדר. אני יכולה לעמוד לידך ולראות מאיימת, אם זה עושה. איזה פרצוף מאיים. אני רוצה לשכנע אותם לא לאיים עליהם, אבל... שלא יסריף כה בך. אני אשומרת ראש. לא, לא, זה בסדר, שאין לסוף. הכל טוב. לא. יש לי לחשב... אבריל, אבריל, תשמחי על שיר. שיר יודעת להחזיק את ה... איך הוא יפה לך? באתי מוכנה עם לחשב. אוקיי. תשמחי על זה שמאוד מאוד קשה להרוג אותה. כי אני בטוח שהרבה מאוד ניסו. בדיוק, זה הסיפור שלה. היא הייתה גלדיאטורית, ניצחה את כולם, למרות כל הסיכויים. אוקיי, אתה מטיל טאנגז על שיר. ושיר נכנס בדלת ראשונה. כן. אוקיי. הדלת נראית ממש כמו דלת אם היא הייתה מאבן מהצד שלכם, זאת אומרת יש איזשהו חתיכת ברזל שתקועה בתוך הקיר שאפשר למשוך. אוקיי, רק רגע. זה נפתח בלי בעיות, פשוט אין לי את הפוליגון הזה עשוי גרוע, אז... אני מכיר את הבעיה. אז שיר עוברת. את רואה מיד יש שני טרוגלודיטים שעומדים מאחורי זקיף שבולט מהרצפה ואת קולקט אותם שהם ככה נשענים על הזקיף, ככה מתחבים מאחוריה, מסתכלים על, על הפתח מצפון ואחד ממחזיק מקל פשוט, אחד ממחזיק אבן וברגע שהדלת נפתחת הם מסתכלים לכיוונך ומתחילים, אני חושב שכולם שומעים ריסוס בשפה גרודית שאתם לא מכירים ושיר קולט, תשלח לי רגע את טאנגס שוב, בוא נראה. Ability to understand any spoken language and the target speaks any creature knows the language can understand. אוקיי, אז שיר קולטת שאומרים הם פולשים מהדלת הסודית וזהירות מדרום, נקראו לתגבורת וכבר מתכנים, אחד ממקל כזה מכוון את המקל לכיוונך של keep back והשני כזה מאחוריו מנסה לראות לה מכוון את האבן. עצרו, עצרו, אני פה לדבר, אני פה לדבר. היא תטיל גם על הקרוב יותר subtle suggestion ש... הסוג'שן שאתו, בואו נדבר. אתה מטיל suggestion? subtle suggestion. כלומר, אף אחד לא יכול לדעת שהייתי עליי זה. אוקיי, תן לי סוג'סטיין. וויזדום סייב. אני שולח את זה. סוג'סטיין, צ'ט, אמרתי. וויזדום סייב, 16 דיספלי. סוג'סטיין, וויזדום סייב. אני אהפוך ל-S אלמנטיאל ויעמוד מתחת לשיר. אז עם ה... אתה תזה על זה שמקדימה? כן. אז את רואה זה שמאחורה ככה מנסה ככה תזוז לי מהדרך, אני אזרוק עליהם ושזה אומר לו לא רגע, הם אמרו לדבר. מה לדבר? ומאחורי, רגע, אתה רואה שמאחורי הזקיף מכיוון מזרח מגיעים עוד שניים שכזה גם צועקים לך פולשים, פולשים, להרוג אותם וזה כזה וזה שהטלת עליו וזה שאתה אומר רגע, אומרים לדבר, מדברים אנחנו לא עם הדראו אנחנו עוברים פה פשוט למטה, ראינו שיש לכם פרווה שאתם בדעיה, הכל בסדר? אם אתם רוצים, יש לנו מקום נפלא שאתם יכולים לעבור אליו. כן, זה ככה, אתה... והיא הייתה מושבה של טרוגלודיטים? את רואה שהאחרים צועקים ככה, מה זה אומר? מה זה אומר? והוא אומר לו, תראה, אין הם, זה לא אור שחור, זה לא שיער לבן, הם אחרים, לא אלפי המוזרים. שומעים? כמה קומות מעל היא הייתה מושבה של טרוגלודיטים, כמוכם. בני מנחם שנוקטה כי אבוליף השתלט להם על המוח וגרם להם להרוג ולמות.
אתם יכולים לעבור לשם ואז לא תהיה לכם בעיה של דראו. מה אתם אומרים? אנחנו נלווה אתכם. אתה מדבר על קומה 4, זה לא היה שם טרגלודיטים. היה שם את האתין, לא? אה, נכון, היה שם טרגלודיטים למטה. כן, היה שם טרגלודיטים. כן. אז הוא אומר לך, המחודדי האוזניים חוטפים אותנו, מעלים אותנו למעלה, הם נמצאים למעלה, זה מסוכן. אנחנו נעביר אתכם שם. אנחנו נגיד שאתם שייכים לנו. ועשינו איתם כבר עסקה שאנחנו יכולים לעבור, ואם אנחנו נגיד שאתם שייכים לנו, הם יסכים כנראה. גלגל פרסוויז'ן. אני מניח שאתה מתכוון לזה. כן, כן, שהיא רוצה לעזור. פרסוויז'ן. משום מה. זה ייצור פה יותר שלום בקומה. שלום זה overrated. זה יקל על המעבר של הצבא. הוא אומר לך, זה לא מעניין, נכון, תרחק מהקו הראשי של המחודדים שנחיים אחד בשני. אבל יש לנו פה ילדים וזקנים ו... אני יודעת, יש לנו איך להעביר את כולכם, ואפילו יש לנו... יש לנו מישהי חתולה ממש חזקה שכנראה יכול להעביר אותם בלי שאף אחד ידע. איך להעביר? תקפו את המוצב של המחודדים? אנחנו לא, אנחנו פותחים בור על האדמה. אתם נכנסים לשמור עליהם, היא מעבירה אותם למעלה ואחרי זה אנחנו חוזרים ומעבירים שוב, או שאנחנו הולכים מול המחודדים, אבל אז זה מסוכן. איך לחפור בור באדמה יעזור לנו לעבור? כי זה קור של קסם, אני יכולה לעשות קסמים. אני חושב שאני צריך לדבר עם, ואז הוא פולט איזה מילה שמשום מה לא מתרגמת לך, הוא אומר, אני צריך לדבר עם קולדן על זה, לוודא שזה בסדר. בסדר, אבל אנחנו רוצים בצמורה שהצבא שלנו שיעבור, אתם לא תתקפו אותו. אתם תביאו לו לעבור בשקט. את רואה שהוא קצת נרתע מזה ואומר, צבא? איזה צבא? צבא של בני אדם. בני אדם, אלפים, כמה גמדים, כאלה קטנים יותר, גדולים יותר. צבא אולי יכול... לאחורי הדלת, כאלה. צבא אולי יכול לסלק מחודדים? כן, אבל זה לא סיכוי נמוך. בקומה למעלה כל מה שיש שם זה ענק עם שני ראשים שהוא נחמד ואוכל פטריות, ואם לא תציקו לו הכל יהיה בסדר. את רואה שהוא מסתובב לאחרים כזה, הוא די אומר להם, אני צריך לדבר עם קולדן, אני יודע שזה בסדר, אנחנו נראה מה הוא אומר וכל בסדר, הם לא יפגעו בנו. זה כזה, הם מתלחשים אחד בין השני ו... אני יכולה לומר לחברים שלי להיכנס ולשבת פה במקום להיות במסדרון? כן, כן, וכן מסתובב לאחרים, אל תהרגו אותם. בואו חברים, זה בסדר, אפשר, הם הלכו לדבר עם המנהיג שלהם. אוקיי. רגע, אני אעביר את כולכם קדימה, לא צריך להידחף. יש מקום לכולם. אוקיי. For the purpose of expediency, אתם רואים אחד מהם פשוט הולך צפון מזרח לאורך הצוק הגדול שיש שם, הוא עולה על השלוחה ומטפס למעלה, ואחרי רגע, איפה זה? איפה זה? הכל בסדר, אלא. אוקיי. הוא ניגש למעלה, ואז אתם רואים מעבר לצוק, ממש לידכם, ממש מעליכם, יש איזה מצוק של 20 פיט מעליכם, ואתם רואים טרוגלודית פצוע, ביחד עם עוד טרוגלודית שנראה קצת יותר בכיר, ויש לו חרב עץ חגורה לו סביב המותניים, איפה שהטרוגלודיתים אתם יודעים בדרך כלל לא לובשים כלום, אבל יש לו פשוט חרב עץ שכל מי שעבר איזושהי הכשרת לחימה בסיסית, אני מניח אברוס אבריל יודעים, זה חרב אימונים. מה? תהיתי למה מעץ זה לא עושה כלום. זהו, זה חרב אימונים. והוא מסתכל עליכם למטה, ואתם רואים שהוא מדבר עם הטרוגלודית שדיבר איתכם,
והוא ממלמל עוד כמה דברים ומתמיד מהנהן, ואז התרבית שדיברתם אתכם חוזר ואומר, אוקיי, קולדן מאשר, שניים מאיתנו באים איתכם כדי לבדוק שהמעבר בסדר, ואם אנחנו חוזרים כמו שבסדר, אז אנחנו נסכים למעבר. אוקיי, ושיר אומרת בראש, איפה מידנייט? ויואל לא פה, מידנייט הכי טובה לעשות את המעבר. או למען מצל הכי טוב לעשות את המעבר, אבל בסדר. אבל מצל לא קל. אין צללים. מידנייט על האדמה. טוב, אז אפשר להגיד לצורך העניין שאני נתתי את הפורטבל הול למידנייט, מידנייט שם את שניים בלכה. אנחנו מרוקנים דברים בו כדי ש... דרך אגב, מצאתם כבר שער לפחות אחד. אתם יודעים שאתם לא חייבים לעבור דרך. לעבור דרך קומה אחת ואז למטה. העניין הוא ש... מצאנו גם שער פה, אני רק לא זוכר מה הוא. כן, יש שער לדרום, מצאנו שער לקומה שתיים? מצאתם שער, לפחות אני חושב שצל מצא שער ליד המערה של הבהיר, וזה כל מה שאני מוכן להגיד לכם. איך הוא נראה, אלון? בוא נראה. כן, אבל מידנייט היא הכי טובה לעשות את המסע הזה בכל מקרה, כי גם היא עוברת דרך האדמה. מידנייט יכול שלעבור דרך האדמה בקומות השמנות בלי שיפחית. אבל אתם יודעים שזה בעייתי. למה? לא, אם היא הולכת במסלול של ההליכה דרך האדמה, זה בסדר. כן, אוקיי, היא יכולה לעשות את זה עד החלק הבנוי בקומה מעל. הפעם לא הגענו, כאילו דיברנו על זה שיש שם, אבל לא הסתכלנו אף פעם על השער. לא הסתכלנו על איך הוא נראה, נסתכל עליו. יואל, שיר נדבה את מידנייט בתור טרי שמעביר עם פורטבל הול את כל הטרוגלודיטים לקומה 4 מתחת לעתין, איפה שהייתה שם מושבה שחיסלנו. שיר נדבה את מידנייט בתור פרי עם הפורטבל הול של הטרוגלודיטים למושבה של הטרוגלודיטים שחיסלנו בקומה 4, וסגרה איתם שהם לא יעשו שום בעיות לצבא ושלא יציקו לעתין. ואז יש פחות בלגן בקומה, כי לדראור יש חיסרון במשאב של טרוגלודיטים, שזה בשעשע. שוב, אולי עדיף להסתכל רגע על השאר, כי אני חושב שזה השאר למעלה שאנחנו לא בטוחים, כי לא רשמתי איזה שאר זה. אז אולי אנחנו יכולים לתחת קיצור דרך, כאילו שלב... אתה יכול להזכיר לנו את התיאור של איך השאר נראה? אם היה לכם keen mind, אז כן. אתה רוצה שנגלגל זה אינטליג'נס? כן. אוקיי, אפשר לגלגל גם אינטליג'נס? דיברנו על זה? כן. מספיק אחד שמצליח. כל אחד הוא נפרד. אחד שמצליח מספיק. נופ. אוקיי. אם היה לכם אינספיריישן הייתם יכולים לשרוף אותם. נכון, אבל אין לי אינספיריישן. האמת? אני יכול לשרוף על זה סורסרי פוינט. עזוב, אני... למה לא? בוא נפסה, בוא נלך. אולי מידנייט זוכרת. מידנייט זוכרת. מידנייט זוכרת. אוקיי, מה אני זוכרת? מגיעים. איך נראה השאר שהיה ליד הבהיר? התיאור הפיזי שלו. אני אישית לא זוכר, כאילו. לכן כתבתי לך. מה? לכן כתבתי לך. Curved into the keystone is a picture of a hand touching... כשאני כותב דברים בצורה אישית, אני לא מצפה שתקריאו את המילה במילה, אני מצפה שתעבירו את המילים שלכם. יש איזה שער שצריך כנראה להדליק עם לפיד, להחזיק לידו לפיד, לשרוף אותו עם לפיד, משהו כזה. איך הוא נראה? יש, מה זאת אומרת? שער שיש לו משהו עם לפיד. אוקיי. וואו, ועכשיו לנבור באלה, כאילו. טוב, אני לא זוכר את משהו כזה שראינו עד עכשיו, אז... שמעת מה אמרתי פה, אז את יכולה לקחת שניים מהם שיראו שזה בטוח שם למעלה בקומה הרביעית? המושבה הזאת של הטרוגלודיטים? מסתכל על הטרוגלודיטים,
ג'לוביטים? אין להם כיסים בגדים או משהו כזה, נכון? לא, הם לא, לא לובשים כלום. אני צריכה חצי שעה. אוקיי. Okay. היא הופכת חזרה למידנייט, כי היא רוצה לשים את... רגע, תן לי לחשוב על זה רגע. זה הכי טוב להביא אותם לקומה 10, שם נחזיק אותם שנייה, כאילו ליד השאר, ואז נעביר את כולם לקומה 1 ונלווה אותם לקומה 3. לא כל כך משנה, אפשר, אם אתה רוצה. כי ייקח לה זמן לעלות לקומה 4, גם בתור אבן. אני יודע איך לעלות לקומה 6, עד קומה 6, לא יותר מזה. בסדר, אתם צודקים. וגם זה עולה לי בשני פול ווילד שיפס, את כל הווילד שיפ, ואני לא סומכת על שני טרילוביטים או טרילוביטים או איך שקוראים להם ברגע שאני ווילד שיפ על מידנייט לבד, כאילו מולם, אם הם תוקפים אותם כנראה היא תהרוג אותם, אבל עדיין זה טרילוביטים, הם נלחם עם אבנים ומלכות. תזכור, sticks and stones may break my bone. מידנייט, אם את רוצה מישהו יכול להיות יחד איתם בתוך הבור. לא, בוא ננסה לפתור את הבעיה שלהם עם הדראו יותר קל מ... הבעיה היא עם הדראו זה שהם לוקחים אותם בתור עבדים, חושבים אותם לעבדות. אז בסופו של דבר זה סכסוך על תנאי עבודה. אוקיי, אפשר פשוט את זה. רגע, שחר, שנייה! אפשר, אפשר, שנייה! רגע, שואלים אותי, אני מנסה להגיד. לא, מידנייט זה, הם פשוט לוקחים אותם בתור עבדים, זה לא כיף להם. נכון, אז בוא נדאג שהם לא יקחו אותם בתור עבדים, שישלמו להם מזכורת. דמוקרטיה. זה לא כאלים אלפים. הרבה יותר קל לנסות את זה מלנסות להזיז שבט שלם ארבע קומות. אם את רוצה, זה בסדר, אני אלך עם הבור בכיס. אני אלך למעלה, למטה, למעלה, למטה. אין לי בעיה, פשוט עושה את זה מהר יותר. הם המון! זה ייקח זמן. כן, מידנייט ראתה אותם, יש סדר גודל של 10-20 בוגרים ועוד כמות מאוד דומה של ילדים. זה ייקח זמן. את יודעת מה? יש לי רעיון. בוא נשתמש. רגע, אז תקשיבו, את רוצה לנסות את להעביר חלק בזמן הזה? אני, קיירו ואבריל נסתכל למטה על השער, אוקיי? נראה לאיפה זה יכול להוביל, ואז כאילו נדווח לך, יש לי סנדינג, אני יכול לדבר איתה. אוקיי, בסדר, אז בוא נתקל. ואז כאילו אולי יש לנו קומה אחרת נמוכה יותר, ואז פשוט להעביר את זה דרך שם. נקודה היא פשוט לא לעבור דרך הדראו. איתם. רגע, הקומה פה. צפונה, מה יהיה צפונה מפה? לא הייתם צפונה. בוא נשאל את הטמבלים האלה, מה יהיה צפונה מפה? אוקיי, תגידו, מה יש שם יותר לכיוון צפון? המחודדים והמחשף הנוראי שלהם. יש להם את הסמל, שיר כזה מורידת השרשרת עם הסמל של הקוויש, יש להם את הסמל הזה? זה הסבל שהביאו לי שאומר שאני מותר לי ללכת. כן, מסכים על זה, אתה רואה אותו ככה בוחן את הסבל, לוקח רגע את הסבל, ככה מסתכל, כל מיני כיוונים. בוא נגדיר לו אינטליג'נס למען האמת, זה יהיה משעשע. זה עבוד נהדר. יש לכם מזל, הוא ככה מסתכל על זה ואומר, לא בדיוק, דומה. יש פה קבוצה אחרת של דראו לחלוטין. רגע, אתם רוצים שננסה לדבר עם הדראו האחרים ואולי למחוק אותם על פני האדמה? יכול להיות שאנחנו יכולים לגרום לדעות האלה להיות אלייד עם הדראו היותר דרומים? ומה אם יחליפו שליט אחד באחר? אני לא בא לפתור את כל הצרות בעולם, אוקיי? אני מנסה... אבל להעביר אותם למקום אחר זה... מינאי, את לא אוהב, חשבתי שיש לך בעיה עם עבדות. להזיז שבט שלם למקום אחר זה
בעייתי, כאילו אין לנו חופש תנועה יותר מדי במקום הזה. חצי יום, יום ללכת הלוך חזור עם הבור. בוא נסתכל, אנחנו נתחיל ללכת, מקסימום זה חצי יום של הליכה, הלוך חזור. טוב, אז תגידי להם להתחיל להתארגן לתזוזה, לפחות שהם יהיו מאורגנים. אוקיי, אז בסדר, אז השניים שאתם רוצים שיבדקו שיתנסו לבור, מאחרים שיתכוננו לתזוזה, יכול להיות שיגמר הלחש שמאפשר לי לדבר בשפה שלכם, אז אם אתם מפסיקים להבין אותי או אני מפסיקה להבין אתכם, תדעו שזה זה. רגע, מה המשפט האחרון? יכול להיות שיגמר הלחש שמאפשר לי לדבר בשפה שלכם, אז אם אתם מפסיקים להבין אותי או אני מפסיקה להבין אתכם, זה זה. טוב, מה עושים אז? פשוט אני ממשיכה להעביר אתכם ואנחנו לא מדברים בשפה ש... אנחנו לא מדברים כי אנחנו לא יכולים. אוקיי. אנחנו מנסים למצוא דרך אחרת להעביר אותם במקום פיזית, אלא דרך גייטים, אם הבנתי. דרך הגייט, לראות אם הגייט מוביל. כן, הם בוחנים את הגייט ובינתיים שיר תתחיל כדי שיבראו את המקום. טוב, אז בוא נלך לגייט. רגע, אז כולכם הולכים לגייט? אני, קיירו ואבריל. מידנייט, את באה איתנו? אני אשאר פה עם פיר, כאילו. כל עוד שיר שמרת על קונצנטריישן, הדבר הזה מחזיק 8 שעות. כן. אוקיי, אז מי הולך, מי נשאר, מי מזמין מי? אבל בוא נגיד את זה ככה, ערן, זה כבר לא רלוונטי, כבר הגענו לסיום של הדיבורים. זה לא הופך להוסטייל? לא, זה סוג'שטיין. כן. זה לא צ'ארם. כן. יש לי נחשים שגורם להוסטייל, בחרתי ספציפית לא להשתמש בהם. אוקיי, אז מי עושה מה? אוקיי, אנחנו הולכים דרומה. למהירה של הבעיר. מי זה אנחנו? אני אבריל קיירו וזהו, אני אבריל וקיירו. מידנייט בריל. Leading up the party. מידנייט בצורת אבן תעשה די מהירה, כי היא לא צריכה לעשות כל מיני כאלה, אז אם מדי פעם תצוג פה ואז תחזור לשם ותחזור... אוקיי, אתם יודעים את הדרך, זה... אתם עוברים דרך האנשים ש... הדראוים הלטאות שמסתכלים עליכם ואומרים זה ככה, אתם חושבים אותם הם לא מתים עדיין, זה רואה את השני הם רוצים מטבע זהב, זרוק לראשון. רגע, איפה הרווח שלנו פה? אנחנו רצחנו את האצור הענקי. אז שתי מסתכלים אחד לשני, לא מסתכלים עליכם. תודה ספרו לחברים. אוקיי, אתם ניגשים לשער שנמצא מזרחית למאורה של הבהיר, ואתם רואים באמת קשת בגובה של הסופית שקועה בקיר, ו... רגע, אז שיר לקחת אותה מיטה? בבור. בבור. אמרנו, אף אחד לא אמר שהוא מתנגד, נכון? לא יודע. כן, היא עושה את זה. אז אתם לוקחת אותם בבור לשער. כן, לשער בקומה מעל, כאילו. כי זה שער שאנחנו מכירים, את השער פה אנחנו לא מכירים, הם בודקים את זה במקביל. אוקיי, אז בואו נעשה רגע את השער הזה לרגע. אתם מגיעים, הקשת יש על האבן מפתח, יש מה שנראה כמו יד מחזיקה לפיד, אבל בצד הלא נכון. למה הכוונה בצד הלא נכון? אתה בדרך כלל מחזיק לפיד ככה שהראש שלו רחוק מהיד והראש בוער, אז מישהו מחזיק בראש, יד מחזיקה בראש. והלפיד בוער. כן. כאילו, שרפו את עצמכם וכנסו. אהו. תכבה את האש. אני... רגע, הלפיד באמת דולק, הוא באמת יש בו אש שהיא... לא, זה תחריט. אוקיי. אפשר לתפוס ולנסות למשוך אותו למקום... שהוא יחזיק את זה נכון? לא, זה פשוט תחריט באבן. יש
אוקיי. חלק מהשערים פעלו כשעשו משהו מולם. אגב, אירן, קראת את ההודעה ששלחתי לך? אם אתה לא שלח לי ברול 20, אז לא. אוקיי. אני מנסה להטיל על זה לייט, קנטריפ, לראות אם זה עושה משהו, על הלפיד. על האבן? כן, על, על האבן, על התחרית, או איפה שיש את האש, אני מטיל קנטריפ לייט, סתם לראות אם זה עושה משהו. האבן מפיקה אור. אוקיי, כמו שחשדתי. אז מישהו... מישהו עם פרסטיטיישן שיכול להדליק את זה? אני מנסה פרסטיטיישן להדליק את זה. אין לך משהו שם שבוער, זה כמו להשליך עם גצים מאבן צור על כלום. טוב. אוקיי, תנסה אולי להדליק מול זה לפיד. אני מציל לפיד. אתה מחזיק מול זה לפיד? כן. אתה מחזיק בצד הנכון. כן. אז אתה מנפנף מול זה את הלפיד, את האש, כלום. תנסה אולי להחזיק את זה בצד השני. ליחב. רבא, אני נותן לקאיו. גו. אני כבר לא... אני מתרחק. אין לי כבר התנגדות נגד אש. תנסה ל... אביקר אותה על זה. שיר, את שיר. מידנייט ואברין שם פשוט תופס את הלפיד באש כאילו? זה שמידנייט ואברין נשארו שם. לא, כן, מידנייט עושה הלוך חזור, הלוך חזור בין שיר אליהם. אוקיי. לא משנה, טוב, תביא פחדן ואבוס בא ותופס את הלפיד באש. פיין, אתה יודע מה, אני לא הולך ליפול בזה, קח את זה אתה. אל תשכח שקיירו הביא עם טמפורי היט פוינט. את גלגל לי 1 קוף 4 אתה חוטף 1 fire damage ואז השם נפתח, פשוט הסאונד של האפקט הוא מאוד נמוד נמוך. אוקיי, אז... אוקיי, אני אגביר אותה פעם הבא. כן, אז יופי. ואברוס עובר. אוקיי. אני רוצה לא להסתכל על הרמונה, הוא פשוט הולך. סליחה, אני אתקן את עצמי. גו! כן, סליחה, מה הרונה? רונה, כן, כדאי שתהיה רונה. מומלץ. מה שנראה כמו עכביש עם שלוש רגליים כאלה. גובלין! אוקיי. גובלין! כן! גלגלו אחד בזה? כן, שמישהו... רגע, מי מגלגל? אברוס! אני אומר. למה? אני אומר. רן אומר. רגע, זה רק אני, אתה לא נכנסת. אני נכנסתי אחריך, אמרתי את זה. אלון, גלגל קוף 2. דמת! זה בסדר, אני כנראה יצא לי אחד. לא! עוד גומי! אתה לא שיר, רק לשיר יותר. אתה עובר בשער. רגע, בוא נזכר לאן הוא מגיע. למה זה כל כך קשה? 29 כן, מצליח לעבור בלי למות מזה. אתה יוצא במה שנראה כמו חדר אורחים. יש מיטה, מה שנראה כמו ארון בגדים, מסך פרטיות והמון המון שטיחים יפים וזהו. הגעת לבית של מיטה, בקיצור. כן, או לבית של מידנייט, או לבית ספר לקוסמים, הכל תלוי באיזה לבנים יש. כן, לא יודע, זה או בית ספר לקוסמים, או זה, זה כאילו... הכל תלוי... יכול להיות גם בקומה של האלפים בקומה השנייה או שלישית. כן, זה תשאל איזה לבנים קיימות. מה, אני גמד? מבין, בדיוק.
לבנים. אולי אתה מזהה אותם. אוקיי. טוב, אני מסתכל על הלבנים. נראה לי משהו מוכר. כן. זה... זה נמצא? כאן. כן, זה נראה כמו... אני חושב שבשביל אברו זה באמת יהיה... העיצוב, הרצפה, הקיר, זה נראה כמו אחד מחדרי האורחים בטירה של מאגוס. יואל. משמיע רעשים. כן, אתה יכול להשאיר איך אתה עושה את זה. אלון, אני עכשיו אזכיר לך שיש עדיין קשר טלפתי, אם אתה רוצה להגיד למיקי. כן, אני אומר, אוקיי, זה מוביל לעתירה של מדגו, בואו נעביר אותם דרך פה. אז שיר מול המחנה של הדראו שיש בקומה הזו כזה ליד הכניסתם, הולכת לכיוונם, מסתובבת במקום. אני מבין כזה כמו על מטתק, זה... זה כמו בסרטים שהפושעים מגיעים לרוד בלוק וכזה הם עוצרים ועושים רוורס ג'יי טרן וחוזרים חזרה. כשאתה מגיע למסיבת פורים ויש מחסום משטרתי. אז מי עולה למעלה? מידנייט נכנסת, חוזרת לצורת החתול שלה, רצה, ואז אתה רואה חוזרת עם שטיחון כזה שלא ילכלכו את המקום, כאילו שטיחון רצפה. רגע, כולכם עוברים דרך השאר? כן. אוקיי, רגע. אני חושב שתפסתי את כולם. בקשר לסלט פירות. גירשתם אותו. אה? גירשתם אותו. זה עבד? עד כמה שאני אראה לכם, הוא לא חזר. מידנייט מסתכלת על קיירו. אני חושב שהפעם ניקח את הגישה שלך אם הוא עדיין פה. בחירה חכמה, למרות שאני מניח שאם הצלחתם לעשות לו בנישמנט והוא לא חזר אחרי הקסם, הוא כבר נשאר שם. זה לפחות לפי איך שאני מכיר את הקסם. אם הוא עדיין פה? אוקיי, בסדר גמור. אני מזכיר לך ששילמנו לתקן את הצ'לו, אז אם הוא מופיע למעלה בווטרדיפ, באחוזה זה יהיה מאוד משנה. אוקיי. אני לא בטוח אם הוא משתגע לשם באופן אוטומטי או שהוא פשוט... השתמש בכלי הזה כדי לכלוא אותו כשהוא היה לידו. משהו משעשע שאולי יקרה. חכה רגע, מינה את הולכת להביא שטיח? כן, שטיחון. אוקיי. שלא ילכו לרצפה שהם נכנסים. טוב. אז כשמינה יוצאת החוצה... עוד דרכים להגיע לפטירה של מדגוף. יופס. כשמינה יוצאת החוצה... היא שומעת מלמולים מכיוון החדר הזה. מלמולים? כן. שפה מעוברת או... נשמע כמו מדוברת. היא חוזרת ועושה חן. מסתובב ועושה ש... אני מנסה... אגב, שתדעו, מפה גם יש דרך להגיע לקומה 2, אז כאילו נעביר אותם דרך לקומה הזאת, ואז זה קומה 2, כי אנחנו לא יכולים להוריד אותם במגדל. סטלפלי מנסה להציץ. גלגל סטלף. שיר כזה אומר את הראש, מה קורה שם? רגע, אחד, מקבל גובלין או לא? לא. נגמרו הגובלין במחסן? נגמרו הגובלין, כן, נגמרו במחסן. עוד ייקח 3 חודשים לחדש את המלאי. לא נורא. אולי אתה מקבל, רגע שהכי פחות תצפה לזה. לא באמת כל כך אכפת לי אם יהיה או לא יהיה גובלין. מה אני רואה? את רואה שני אנשים
נראים כמו... אתה לא עמוד בכניסה הזאת, בסדר. יש שם שני אנשים, אחד לבוש בגלימה חומה, מחזיק איזשהו ספר שצמוד אליו, וככה מצביע על המתקן הזה, ויש שם עוד מישהו עם, עם מגן על הגב, עלה בחגורה, ומסתכלים ככה על, על המכשיר הזה, ואחד אומר לשני, אוקיי, הבנו מה הרפל עושה. נעשה את המוזיקה. זה כנראה לא עושה משהו גרוע, ואז זה מתחיל. פשוט אחד לחץ לכפתור. מי מסתכלת עליהם? בבקשה לא לגעת בדברים שלא שלכם. שניהם מסתכלים עלייך. שלום, אני בעלת הבית. מה אתם עושים פה? אנחנו באנו לחקור את המקום הזה. מה זאת אומרת בעלת הבית? הוא שלי הטירה הזאת. לא רואים את השם שלך עליו? עליה? כן, כי אני אעשה גרפיטי על הקיר של המבנה בשביל להודיע שזה שלי. אם זה הבית שלך, למה לא היית פה? מותר לי לצאת מהבית שלי? הדלת הייתה פתוחה. זה לא אומר לכם להיכנס אליה? אם הדלת שלכם בבית תהיה פתוחה ולא תהיו, תיכנסו... תצפו שמישהו ייכנס אליו? בינתיים אתם רואים את ה... זה שבגלימה החומה מדבר איתך, בזמן שהשני כזה מנסה ללחוץ על הכפתור של המוזיקה כדי לגרום לזה להפסיק, אבל זה לא עוזר. תפסיק לגעת בכפתורים שאתה לא יודע מה הם עושים. לא בכפתורים שאתה יודע מה הם עושים. זה המוזיקה נוראית. אז השני אומר, זאת טירה מחושפת באמצע מבוך, למה שלא נחקור אותה? איך אנחנו אומרים לדעת שהיא שלך? אל תיכנסו למקום שנראה מטרופת בלי לשאול קודם. תשלחו הזמנה להודיע שאתם מגיעים, תחכו לתשובה שתחזור, ואז אתם נכנסים. את יודעת איפה את נמצאת, נכון? זה מבוך השף המטורף? כן, ממש פעיל באוויר. נראה לי שזה אומר מספיק, אל תיכנס. גם היער הוא סוג של מתרובעת, ועדיין עברנו דרכו. מי אתם בדיוק? כוח אפור. ממתי? מידנאי פונה לכיוון החבר'ה כזה. ממתי כוח אפור הגיעו עד קומה שביעית? הם לא היו אמורים להיות תקועים בקומה שלוש? לאט לאט הם עוברים. כוח אפור, טוב שאתם פה. איך אני פותחת את השער? איזה שער? רואה את השער, איזה צד השני הייתה מאחוריכם? תחזיקי לפיד בצד הלא נכון. אני כאילו מופיע מאחורי מידנייט, אני מתקדם כאילו לכיוון החדר. אני אומר להם, היי, אני בטוח ששמעתם עלינו, אנחנו הכוח סיור כאן, אתם יכולים לצאת מהמבנה הזה, כבר סיימנו לחקור אותו ולמפות אותו. הלוחם הזה ניגש לך, מושיט לך את היד. טוב, נעים מאוד להכיר, זה כן, אנחנו באים לוודא פה. שאלתם פה את הענקים, היינו צריכים לטפל בהם. שאלתם את הענקים? הם פשוט רק נכנסנו והם כבר תקפו אותנו. לא הייתה לנו ברירה. אז מעניין מה שאתה אומר, כי... רגע, לא תקפו אתכם? אז זהו, שהחבר'ה כאן הצליחו לדבר איתם. אני באופן אישי, חשבתי שדבר כזה יכול לקרות, אבל שאר החבר'ה כאן העדיפו את הגישה יותר דיפלומטית. מה קרה? למה אתם... החברים הענקים שלכם תקפו כאן את גריי פורס וכוח אפור היו צריכים להחזיר מלחמה. זה כנראה מה שקורה. גריי פורס היו מפגרים ולא שלחו מומחה לענקית שעם דם ענקים לדבר איתם? Great Falls! They're taking care of things by force! רגע, הם היו אינטליגנטים? כי... הם פשוט... הם... מה מקום לדיון פה על... הם פשוט צריכים לזרוק עלינו אבנים! הם היו אינטליגנטים ונחמדים. קודם כל הם לא היו כאלה נחמדים. רוצים ואני הולכת לדבר על זה גם עם בלקסטאפ שהיא לא בסדר עם את זה. תמני תופס תלונה רשמית. אוקיי, קודם כל תתעלמו משיר, הכוח שלה קצת יותר בקסמים שלה. היו פה ילדים קטנים.
ניגשת במחבת המוזיקה. זהו, בחור זה ניגש אליי, מסתכל עליך, לא צריך לחבות המוזיקה הזאת? היא באה, טו. היא לוחסת את הכפתור של המוזיקה, ושום דבר לא קורה, המוזיקה משכה להתנגן. בכל מקרה, בכל מקרה, אם אתם כבר כאן, אני מעביר להם דיווח מהיר על מה שעשינו עד עכשיו, איפה שהיינו, זה שדיברנו עם הדראו, מה עוד אנחנו רוצים להגיד להם? אתם רוצים לדבר על המפקד משמרת? אנחנו הולכים להעביר הרבה בלוטים טרלוביטים, טרילוביטים, טרלוביטים, כן, טרוגלודיטים. בדיוק. מה זאת אומרת? טרלוביטים לקומה 4. מה זאת אומרת פליטים? רגע, אמרת שאתם מנהל המשמרת שלך כאן? כן, מפקד משמרת, אנחנו פשוט... אתם רואים את ה... אתם רואים את השף כזה שהוא קצת ככה מתרומם מעל הרצפה, מרחף לו קצת, וזה אומר, כן, אנחנו עלינו פה למעלה כדי לראות מה קורה, כל השאר נמצאים למטה, פשוט המקום הזה מאוד גבוה באוויר. למטה לדווח. אז תרדו למטה, אנחנו עוד מעט נבוא, אנחנו רק נעביר את החבר'ה ואנחנו נגיע לדווח לכם את המשהו. בסדר? כאן, שאלה, האם אני יודע מה הכפתור Don't Touch Do? הכפתור של Don't Touch. לפי מה שאני זוכר, יואל, בפעם האחרונה שדיברנו על זה, אתה לא יודע כי הבוס שלך לא אמר לך אף פעם. כן, זה די אמרו לך, Do not press it no matter what. אוקיי. מידנאי מוציאה את כולם, אוקיי, החוצה, מייחדת, כזה, דוחפת אותה. אוקיי, אוקיי, בסדר, הבנו. ותרשום בדוח שלך שזה רכוש של מידנאי פה. תדעת שיש, תדעת שיש גינה מלאה בני חן למטה, נכון? כן. זה מלכודת. דספשן. זה באמת מלכודת. 16. אז את רואה את השף כנראה מסתכל עליך ככה לא בטוח אם הוא מאמין לך או לא, והלוחם מסתכל עליך ואומר, את צוחקת, נכון? את צוחקת? מה כבר יקרה? לא? היית פעם תקוע בתוך צ'לו במשך כמה מאות שנים? לא, אני בן 26. אז תנסה לא לגעת בשום אבנכם. אוקיי, ככה נותן ככה מרפק בזה של הדור. חוכם, אולי כדי שנזוז מכאן לפני שהדברים יותר גרועים יקרו. אני חושבת שאני יודעת איך מפעילים את המלכודת שם למטה. אתה רוצה, אני יכולה להראות לך, אבל אני לא רוצה להיכנס לבפנים כשהיא פועלת. אז הלוחם מסתכל אחר, לא, זה בסדר, פשוט תופס את הגלימה של הבן אדם ומשיך אותו אחריו. אוקיי, המלכודת נראית מגניבה כשהיא פועלת, רק שתדע. שיר, די. טוב, אנחנו נבוא לדבר לכם אחר כך, תודה לכם על הפעילות. אוקיי, מה התוכנית עכשיו? אחרי שהם הולכים אני אומר לשיר, שיר, את יודעת מה זה אובר סלינג סמסינג? טוב, רגע, בוא נעבור. עומר, עומר פה? רגע, אחד אחד, מה? עומר פה? עומר, איפה אתה מחפש אותו? במקומות, כאילו, עולה... 3, 2, מחפשת אותו בקומון. אוקיי. משום יש לי פה עוד עותקים של כולכם. תן לו דופליסיטי. איפה שמתי אותו באמת? פעם האחרונה הוא היה בחדר הנסתר. כן, הוא לא בחדר הנסתר, הוא נמצא בסוג של במעבדה למעלה, מסדר אותה. מסדר את המעבדה? היא בודקת אם יש לו חום. את באה ככה לנסות להגיע אליו למטח כזה. עומר, אתה מסדר דברים. אתה מרגיש טוב? הוא מסתכל עלייך. אמא שלך. הסלד הלך אני מבינה לפי הבטן הסגורה שלך. אתה רוצה שאני אביא אותו שוב? חיוך מרושע. טוב, נו. בסדר. יופי. אנחנו הולכים להעביר המון יצורים דרך הבית. תדאג שהם לא
שאחרי שנעביר אותם לנקות את המעבר, לטטות אותו ו... את רואה כזה, הוא מסתכל מסביב אחרי זה שהרצפה פה נקייה, פשוט לא הכל במקום, לא הכל מסודר, והוא מסתכל מסביב, ואז הוא ניגש לפינה, לוקח מטאטא ויעב ויוצא החוצה. תודה, עומד. וכך היא נותנת לו בריחה. מסתכל על זה. זה לאכול, ללעוס. ולבלוע. מישהו צריך לכתוב את ה... את ה... הוראות. אוסף פעולות תוכנה יותר טוב. אז אתה אומרת לו לבלוע והוא חושב על זה רגע? אתה אומרת לו לבלוע והוא חושב על זה רגע? ואז הוא כזה פותח את הפה שהוא ודוחף את היד פנימה ונסה ככה לדחוף את הברי יותר עמוק. מקרה אבוד. אוקיי, במקומה של המבנה אנחנו נמצאים? אה, זה בחלק נמצא. אבא רוס, יש לך את ה-Circle of Intelligence בשליף? מסתכלת על עומר, מסתכלת על אבא רוס. זה הטיומנט. אבוז מצביע על הראש שלו. וזה גם הטיומנט, זה ייקח שעה. זה לא באמת משנה בכל מקרה, בואו נתקדם, זה לא קריטי. אם נחליט מתישהו לוותר עליו, נסתכל את הלון. אולי בעתיד אני אוותר. אלון, שאלת את החדר 46 כי לקחנו משם את הכיסא, אז אני זוכר. או שזה לא החדר הזה. לא. רגע, איזה קומה? הקטע שרשום מדרום הארץ שבע קומה במגדל, קומה במגדל, קומה בטירה. אני חושב אנחנו או 2 או 3 כאילו. לא, מי אתה יודע את זה בביטחון מלא, אתם קומה 2. למה רשום? אז משהו פה מוזר לי. רשום לי בחדר שינה מצפון מדרום הערב בקומה 2 צריך לפיד כדי לפתוח את השער. זה לקומה 2. יכול להיות שכתבת משהו לא נכון. לא, זה כן, נכון, זה המקום. אבל לא רשמתי לאיפה זה מוביל. אוקיי. טוב, מעולה. אז בואו נתקדם. אפשר להוריד אותם למטה ולהוליך אותם. כן, טכניקלי, לא, כי הגענו לקומה 7 דרך לב ההר. ואנחנו לא רוצים שהם יגיעו ללב הרב. אוקיי, לא, אבל בקומה 1 בטירה מימין יש את השער עם האות O. להליסטר. יש גייט להליסטר וגייט לפה. נכון. יש אם לא טועה 3-4 שערים בטירה. אז יש את הגייט לאליסטר, יש את הגייט לפה. יש גייטווי שצריך להגיד way out. זה מה שמשמעי, אני חושב שהוא מוביל. למעלה, מה? הגייט של שעון, אם אני זוכר נכון, הוא לאליסטר. או, כן. יש בקומה העליונה שער שצריך להגיד את המילה way out. ולאן הוא לוקח? לא רשום. אז בוא נדבוק את זה שנייה וזהו. אבא רוס, קיירו, אתה רוצה לנסות להשיג גובלין? בוא. אני רואה שאין גובלינים יותר, אבל... אני חושב שלא, זה לא כל כך הצליח, אבל אפשר לנסות. לראות אם יש משהו אחר. חברים, ליאור, אתם רוצים שאני אוציא פה את הטרוגלוויטים כדי שלא יחנקו? כן, חצו לתת להם לנשום. היא פותחת את זה, אומרת להם, עדיין לא הגענו, אבל... אני מניח ששחררתם אותם כשהגעתם, כי זה ייקח זמן להרים מחדש. כן, עדיין לא הגענו, תעצרו שנייה, אנחנו עושים עצירה לנשימה, ואנחנו מאבטחים את הדרך. אוקיי, אנחנו בודקים את הגייט החדש, מה שקוראים לו. היה אותו, קומה עליונה. כן. אוקיי. רגע. בקומה העליונה של המגדל. כן. אני... הגייט שלוקח לקומה 11, אנחנו פשוט צריכים לרשום על הגייט, או ליד הגייט, את החדר על המפה. כאילו, קומה 7. ליד הגייט הזה. תעשו את זה. אני
אגב, מי שלא הוסיף לעצמו, אז תוסיפו לכם את ה-9 temporary hit points. יש לי 8 temporary hit points. לך כן. לי יש 6. כבר הספקתם להוריד אותם, אתם זריזים יפה. אוקיי, רשמתי פה 11. אני צריך להיזכר איפה זה נמצא בדיוק. זה מקום נהדר. אתם רואים את ה... אתם רואים way out, השער נפתח, נכנסים דרך. הלו? כולם קפאו, איזה יופי. אוקיי, עכשיו שאתם שומעים אותי, אתם הולכים לשער ופותחים אותו. למעלה, כן. אוקיי, יש לנו בעיות עם רול 20, אני רואה, לא רק עם הדיבור. הרונה היא... דבר מוזר כזה. זה נראה כמו O מחובר ל-F שמחובר ל-H שהוא בעצם J. אתה יכול להראות את זה איכשהו? לעשות ווינקי שיפט אס, לבחור את החלק שרואים את הרונה ולשלוח בצ'אט בדיסקורד. כן, כן, רגע. כזה. תודה. אוקיי. לא נראה לי שקיבלנו אותה אף פעם. ערן, אתה יכול לקחת אותנו לגייט של אליסטר שאני אוכל לכתוב 10 ליד? רגע... אתם משאירים טרליזים פשוט פה בחדר? לא, שילכו איתנו. כן, שירו לחדר איתם. פה. פה. אוקיי. נמליח בר. יכול לעשות לנו פוקוס? נדי. אוקיי, עכשיו זה עשה. איפה נית? איפה שהאברוס הולך לאיבוד. אוקיי. אחד, אפס. יפה. זה ל... לבית ספר. נכון? כן. כן. רגע, כן. אני צריך לשים לכם בסוודר. אלמה, אלמה בואי, אלמה, אליי. אוקיי, ועכשיו מה? עכשיו לגייט הבא. למה נראו לי? אל תזרקי עדיין. אל תזרקי עדיין. לשער הבא, בואו כולכם ביחד, יהיה יותר נוח. עוד לא, אני אולי כך. זה נמצא... כאן. כאן. אוקיי. איפה שהיה פסל גדול... לא, באמת, יש שם פסל גדול. של מה שנראה כמו מרפולק בגובה 8 פיט, מחזיק כנוכיה ונושף עליה, אבל החלק התחתון שלו הוא עדיין בלוק שלם של גרנית. אני יודע משהו עליו? זה, לפי מה שאתה יודע זה פשוט... לא רגע, כן, כן טיפלתם בזה, זה הפך לרופר וטיפלתם אותו. כן, זה כבר השמעתם אותו, יש פה את המעמד. אוקיי. מי רוצה לפתוח שער? גון וונט? אבריל, בואי תפתחי את השער. איפה השער הזה שלכם? שלנו. פה. אני לא הייתי פה לפני כן אף פעם. דרך אגב, אבריל, זה הבית שלי. הוא כבר ממש גדול. הייתי הולכת פה לפחות קלות.
כן, אני חושב שאיך שאני מסתכל על זה, אבריל יכולה באמת להעריך את העבודה פה, וזאת תראה לא עצומה, אבל היא בהחלט מרשימה בבנייה שלה, והגימור פה מאוד איכותי. ודרך אגב היא מרחפת באוויר בגובה של 300 פיט. כל המקום? כן. כל המקום עומד על עמוד באורך 300 פיט. את עומדת מול הקיר, יש שם חריצי ירי, זאת אומרת חלון כזה, ואת מסתכלת החוצה וזה פשוט חושך מוחלט. זאת אומרת, את יודעת שאם היה משהו ב-60 פיט, היית רואה אותו, ואת לא רק לא. אוקיי, זה מלחיץ, צריך לשים אותו. דרך הגייטים, או מהתקרה ועפים למטה. מי נתדעת שיש גם דלת ראשית? כן. יש לי תיאוריה שהכפתור Don't Touch מוריד אותה למטה, אבל כתוב Don't Touch, אז אני לא יודע. הייתי סומכת עליהם. והיא אמרה לי שאסור לי ללחוץ על הכפתור, איך אגב, אני מניחה שגם לך אסור. גשם? אתה אומרת את המילים? כן, מחכים שתפעיל לי את הגייט. גייט נפתח, אמרת את המילים. אה, אוקיי, סליחה, אבל... טוב, הגייט נפתח, אנחנו לא רואים... מי מתנדב להיות ראשון? אני אעבור, יאללה, נו. שיר אומרת, את רגלתי לקחוץ לבור. שנייה, אני כותב לעצמי הערות חשובות על מה הכפתור הזה באמת עושה. מזל שהם לא עושה כלום וזה סתם טרול לגמרי, do not push כדי לא, הדבר היחיד שקורה שאתה לוחץ על... אבל אמרתי לך לא ללחוץ סאונד יוצא מהכפתור I told you not to touch the button או שזה כזה לא, אתה לוחץ וכאן This building will self-destruct in T-5 לא, לא, אתה מזמן את מדגוף אליך למה אתה נוגע בכפתור שלי? או לא, גרבה של מדגוף או שזה כזה יותר מסוכן, שימי לה קרום או שאם אתה לוחץ על זה כזה Nuclear has been launched אוקיי, עכשיו פתוח, מי הולך ראשון? אני, יאללה Why not? Why the hell not? אוקיי, אתה עובר ואתה נמצא במה שנראה כמו עוד חדר חדר אורחים פחות מפואר, הקיר כולו חרוט במוטיבים של קורי עכביש והמיטה היא נראית כאילו עטופה במשי עכבישים שחור ועשויה מאיזשהו עץ שחור. גבר שני. קומה שלישית או קומה שנייה זה? קיירו יש לו סיכוי לזהות. כן, קיירו הם היו שם. קומה שלישית או קומה שנייה? אני לא זוכר פשוט איפה זה. קיירו היה זוכר שחר גרוע בלזכור דברים במבוך הזה כי הוא פאקינג מפלצתי טיפלנו באלפית שהיא אחות של מי שעכשיו פגשנו או משהו כזה גם זה היה ילדים שלה היא אמרה או ילדים שלה משהו כזה כן רן? איזה קומה זאת? אתם לא יודעים? לא, אנחנו יודעים, אני יודע שדור שנייה שלי. אנחנו רוצים לבחון אותך, אלא. אני יודע איפה זה, אני שואל מי עובר שני. אם אתה יודע איפה זה, אז תוכיח לנו, תגיד לי. אברי, אתה רוצה או ששיר תעבור? לעבור מפה? כן, דרך הדלת. איך השער, תגיד לי. כן, החדר, אני רק אגיד שהחדר הוא בנוי כמו סוג של האות פי נמוכה. זאת אומרת, יש חדר גדול ואז הוא מסתמצם קצת. ואיפה שמסתמצם יש דלת אבן כפולה זה של גמדים במקור אבריל, את עוברת, תשאיר את העבור, מה את רוצה? תחלקי ספרי קודם השיר עוברת, את רוגלודיטים בתיק, בבור, אני מזכיר לך אוקיי, גלגל קוף 2 בואו
בוא נראה אם אני ממשיך בסטריק, לא, נהרס לי הסטריק, בוא נראה אם אני חוזר לסטריק. אני חוזר לסטריק! גלגל, wisdom save. אהה, wisdom, איזה יופי. איזה רונה? שאלה שלכם. אני אוהב את זה אליו שאתה עקבי. זה לא מספיק. קיירו ככה, אתם רואים את שיר נעלמת בפורטל, קיירו ככה מסתכל מסביב על החדר, מנסה לראות מה קורה, מסתכל רגע לכיוון השאר, שיר עוברת דרכו ואומרת, מעניין איפה, ופשוט ככה קרח נופלת לרספה בפוזה אחת קפואה. שיר דיסטל מג'יק. אוקיי. אמיל, תורך, קדימה, קדימה, קדימה. זה שיפור. אני עוברת אחריו. אני מזיז את הפסל שאנשים לא ינחתו על הפסל. ערן, שאנחנו מזהים את זה, תוכל לרשום שם את המספר, כי זרקת אותי משם ואני לא יכול לרשום איזה מספר זה. מה אתה רוצה לרשום? את המספר של הקומה. אוקיי, תגידו לי באיזה קומה. בוא נצא שלישית. אוקיי, אני אחזור שם ואכתוב את קומה שלישית. conditions איפה המנעול? מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, אוקיי. אני יוצאת מחדר. רגע, מסתכלת על מה עבר עליה? היא נראית קפואה ולא זזה. פשוט היא ממש, היא ממש נראית כמו פסל חוץ מזה שהיא לא פסל. כל מונסטר? האם היא נראית כמו פסל, אבל האם הצבע שלה השתנה לאפור כמו פסל? לא, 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 לא. היא לא פסל. מי נהיה מנסה לסובב אותה שהפנים יהיו כלפי מעלה? תוריד לי את הסימון של המנסטר. סליחה, עכשיו שעשיתי אותה בטעות. מי נהיה מצליחה לסובב את שיר? לא. כל המשקל שלה? לא. אבריל, בואי תעזרי לי לסובב אותה שנייה. סבבה. היא מוציאה משהו על בסיס שמן ופחם ומסתכלת על שיר ומסתכלת על אבריל. חכו רגע לפני שאתם עושות שטויות, תנו לי לחשוב על משהו. ערן, מה ששלחתי לך ושמת לב זה, האם במקום סקרג' אסימר אני יכול להיות וריאנט, כי שמתי לב שיש משהו בסקרג' שקצת פחות מתאים לדמות שלי. הווריאנט הוא לא... אחר כך תעשו ישיבה. כן, בסדר, נדבר על זה אחר כך. סגור, פשוט רציתי לדעת את זה משהו, אבל... אני מגלגל על כאן לראות אם אני יודע מה מקפיא אותה. אוקיי, גלגל על כאן. אתה לא מזהה את האפקט בדיוק, אבל הוא מאוד דומה ל-Hold Person. היא paralyzed. היא סליחה, היא restrained. רגע, לפני שאתה עושה Great Restoration, מינה הייתה רוצה מספר משחק שלה שחורה כזאת. רגע, קצת, תן לי שנייה וחצי. היא עושה לה ספר. פיין, אין לי בעין. מה עשה? ספם. שחר, זה לא פטרפייד, זה פרלייזד. זה פרלייזד. לא, זה לא פרלייזד, זה לא פרלייזד, היא ריסטריינד. ריסטריינד? One effect reducing... לא, רגע. בוא נסתכל את רגע. מהגולד קוינס. אתה באמת רוצה לבזבז על שיר משהו שכנראה יש לו טיימר? שקור רגע. פרסס ריסטריינד. אוקיי, אז תיקון. אני מטיל לסר רסטוריישן. לסר רסטוריישן. הוא אמר restrained לא paralyzed, לסר... כן, אמרתי restrained. restrained זה לא condition? זה condition. אז you touch a creature and can either one disease or one condition affecting it. The condition can be blinded, deafened, paralyzed or poisoned. כן, היה המשך מסתבר. היה המשך מסתבר. הכל הלחש הזה הוא שני משפטים, אתה קראת אחד מהם. מידנייט מתיישבת על השיר ומתחילה לחטט לה בתיק. מידנייט, תעזבי את זה. יש לנו איך לטפל בשיר עכשיו, אני יכולה לעשות לה סכמך. אפשר להחליף אותה פשוט לבור. אני פותח את הבור. שיר, כשזה יצא, תודיעי לנו. ואני שם אותה בתוך הבור.
לטעות למטה. זהו, אתה פותח את הבור על הרצפה ואתה רואה את השני טורלודיטים מסתכלים עליך מלמטה, ואז אתה פשוט זורק עליהם את שיר וכזה, ואתה נראה שאתה די שומע בפנים ואתה סוגר את הבור. מעולה, אני בטוח שהם יהיו חברים טובים. זה... רגע, אני אומרת לכם בקשר הטלפתי, למה? למה לא? אני לובשת עד מנטייט על כל הגוף, את יודעת כמה זה כואב כשזה נופל על מישהו? מסכנים. את האמת שאני לא, אף פעם לא נפלת עליי. אוקיי, מכיוון שאתם כבר 11:15 ואתם נכנסים לאזור של למנמט, לא הייתם בו, אז אני אומר בואו נעצור כאן ונמשיך שבוע הבא. לפני יומיים. וחוץ מזה, אני ממש חייב לשירותים. אוקיי, אנחנו פה, אם אתה רוצה לנתק שידור ואז... אוקיי, אז לילה טוב לכל מי שצפה או צופה, נתראה בשבוע הבא. ביי! ביי!